סבא שלי, זיכרונו לברכה, הסכים למות בשואה בשביל, רק למה הרגו אותו? רק בגלל שהוא יהודי. כן. 7 באוקטובר, למה הרגו את כולם? רק בגלל שהם יהודים. זאת אומרת, הורגים אותנו... יש משהו ביהודים, זאת אומרת, יש משהו באנשים שמבינים את ה... נקודת היהדות. שיהודי, בדיוק, שאומר לעצמו, רגע, הורגים אותי כי אני יהודי. יפה. מה זה אומר יהודי? יפה. זה שאלה. יפה. שאלה שצריך להיות רציני ולחקור אחורה רגע, מה זה אומר. יש פה שואה רוחנית הרי. כן. הנושא של ההתבוללות. עכשיו הוא התאהב באיזה בחורה, והשם ישמור בעצם זהו, זה נכחד זרע ישראל, זה פחד פחדים הדבר הזה. הרב יהושע מרגלית. איזה כבוד. לא, רב בריח, יהודי פשוט. איזה כבוד. תשמע, תראה מה זה החיים. מה זה השם. כאילו, רק פתחתי את הפודקאסט, סוג של, והוא שולח לי. זה מקום חדש? זה חדש, כן. חדש, דנדש. וואי, תדע לך שיש פה הרגשה טובה. אני נכנסתי פה, הרגשתי אנרגיות טובות. כן. אני לא צדיק, לא שיש לי הרגשות וזה, אבל אתה יודע, האינטואיציה, האנרגיות, וואו. כן. כאילו, זה ממש אור לגויים. איזה כיף. זה חנוכה. עוד מעט הולכים להדליק נר ראשון של חנוכה. פה, מה שאתה עושה, זה חנוכה. קירוב. כן. להפיץ את האור. לכולם. יש איזה עניין עכשיו שלמדנו בחנוכה, תכף נדבר על חנוכה, אבל כי יש הרבה לדבר על חנוכה, יש הרבה לדבר על החג הזה, אבל אתה יודע, היה הרבה מניעות, אתה מדבר על המקום הזה ועל הפודקאסט, היה הרבה מניעות, רבי נחמן אומר, אותיות נעימות. נעימות. כן. ולקח המון זמן, ואמא שלי באה לביקור, ואתה יודע, הייתי בוואן בדרום, חודשיים היא באה לבקר מהארץ. אמרתי, איך אני כאילו מארח אותה עכשיו עם וואן בדרום, אני חייב למצוא בית, אני חייב, זה 5 חודשים, זה לא כזה קשה למצוא דירה, כאילו, אתה יודע, 5 חודשים, לא מוצא, ראיתי מעל 30 דירות, ואני פיקי, אבל לא כזה פיקי, כי כן אתה תכנן לעשות את המקום הזה, והיה, אתה יודע, שיהיה גדול, אני מארח הרבה ארוחות שישי וכאלה, ולהיות קרוב כמובן לבית כנסת, זה תהליך של חזרה בתשובה, לשמור יותר שבת, שחרית, זה, אתה יודע, להתקדם במסע הזה, ורק כשהיא באה, והיא אמרה לי, תקשיב, אני התפללתי, שאני מגיע, אני אומרת לך, איפה הדירה שלך, והיא נכנסה לדירה הזאת, ואומרת לי, שומע, זה הבית. וואו. זה הבית. חיפשת 30 דירות? 30 דירות ב5 חודשים, אנשים אומרים לי, מה, אחי, אז אתה כנראה מאוד בררה. אני אומר להם, תקשיבו, אני לא מוצא. באזור, בזה, אתה יודע, בכמה, 3-4 פרמטרים, לא מצאתי. והיא הגיעה ואומרת לי, תקשיב, אמרתי, אז תפילות שלך היו יותר חזקות, כי היא רצתה לעזור, אתה מבין, כאילו, מבחינת ההשפעה, היא רצתה לבוא ולהעביר איתי את הדירה, ולראות שזה המקום הנכון, והיא נכנסה, ממש, אמא שלי כאילו טיונד 100%, היא ישר נכנסה, אמרה, תקשיב, זה המקום. זה המקום. ישר, איך סוגרים, איך מתקדמים, תגיד לה, כאילו להראי לתורית, אתה יודע, לסוכנת, תגיד לה מה שצריך, זה היה אז מצאנו את המקום בראש השנה, בכיפור נסגר, ובסוכות עברנו לפה. כאילו ממש כזה, אתה יודע. וואו. ממש. תראה מה זה, השגחה פרטית. כן. אנחנו נפגשנו, ברוך השם, שבוע שעבר, בי"ט בכסלו, בי"ט בכסלו, ביום ההילולה של המגיד ממזריץ', התלמיד של הבעל שם טוב הקדוש, ביום של הבלתני הקדוש יצא מבית האסורים מהכלא, והוא אמר, מי שישמח איתי, בשמחה שלי, אני יוצא אותו מיצר למרחב. ובאמת, אני מאוד התרגשתי לראות אותך פה אצל הרב מנדי בפיקו, אני מאוד התרגשתי לשמוע אותך, אתה דיברת על הנושא של הבעל הסולם, של להשפיע לא על מנת לקבל, כי היום כל העולם הוא מונע מאינטרסים. נכון. היום כולם זה שמור לי ושמור לך. הכל זה תאוות ממון, כבוד, קנאה, הכל. כן, המשפט הזה, מה אני פראייר? זה, אני חושב שזה בכותרות. של מה אני פראייר? לא, למה שהוא יעשה לי, כאילו החשיבה, הדיסק הזה, באמת, זה כאילו, זה לאו דווקא העולם החילוני, אבל כי זה גם בעולם הדתי, בסוף. לעשות בשביל משהו. זה עניין, כן, כי אין מה, נפש בהמית, הבעלת אני מדבר עליה. כאילו, יש לנו נפש בהמית, אבל אני חושב שדווקא הלימוד הזה, עם בעל הסולם, או בכלל מהתורה, אם אתה בערוץ הנכון של התורה, שאתה מבין, רגע, כל העניין זה להפך לי את הרצון, כל העניין זה שהמיינדסט שלי, שהתודעה שלי תלך לכיוון של
כאילו, אתה יודע, אני מגיע עכשיו למקום, אני משתדל יותר לתת מאשר לקחת. אני אומר, אז כן. כל העניין הזה... לא, אבל תסביר את זה, כאילו, אנחנו האנשים הפשוטים, בשפה של העם, מה הנקודה הזאת שאת אמרת? דיברנו, היה התחזקות מאוד גדולה, דווקא היה התעוררות, אבל עכשיו בן אדם צופה ושומע, תסביר לנו כאילו מה הנקודה של להשפיע, לקבל, לתת, לקחת, מה זה אומר ביום יום? כי היום הכל מונע מאינטרסים. אדם רוצה משהו בשביל משהו. הוא חבר שלך בגלל הכסף, הוא חבר שלך בגלל הכבוד, הוא חבר שלך בשביל המעמד. נכון. הוא רוצה ממך תמונה בשביל הסטורי, הוא רוצה ממך זה בשביל הכסף. אתה רוצה ממנו משהו בשביל הכסף, אני רוצה ממך בשביל הכבוד, אני רוצה ממך בשביל הכסף, אני רוצה ממך בשביל... לא משנה, הוא רוצה בגלל התמונה, בשביל החיצוניות. כן. כאילו, העולם מדי חיצוני, העולם מטה אותנו. איך רבי נחמן מברסלב אומר, את זה תיקחו ממני, שלא תיתנו לזה העולם להטות אתכם. שהעולם הזה מטה אתכם. כן. זאת אומרת, העולם זה הטעיה. הוא אמר, אל תקראו ליצר, תקראו לו מדמה. אנחנו חיים פה בדמיון. תבין, אנשים חושבים בדמיון, כל פה דמיון. כל היום, כולם נמצאים בכל הרשתות החברתיות, והכל זה דמיון. הוא רואה מישהי, נראה לו, וואו, הוא מגיע בכלל, רואה שהיא לא אותו דמות בכלל. אין קשר בין המצולמים לכתבה. ממש. כאילו, זה עולם המדמה, זה עולם הדמיון, זה עולם התאוות, עולם הניסיונות. אתה נמצא פה באמת בלב LA, בלוס אנג'לס, שיש פה, וואו, כן. ניסיונות בלי סוף. למה זה ככה, אתה חושב? זהו. למה הוא שם אותנו בפלטפורמה כזאת, שעלמה זה שקרה? לכן רציתי באמת שתפתח את הנושא ותדבר, שאתה באמת בתהליך עכשיו של התחזקות, ודווקא במקום הזה אתה אומר, וואו, הכל גלות, הכל כשר, מזוזות, עשו פה חנוכת בית, אני אומר לך, יש פה אנרגיות טובות בבית, מה אתה אומר לי? עשינו פה חנוכת בית, תיקון, תפילות, ספרים, מזוזות, הכל כשר בדעת, גלת, הכל, תפילין אני רואה שם, חנוכיה גדולה, תמונה של הרבי, ספרים, כאילו וואו, הכל פה רוחני. ברוך השם. ברוך השם, תודה להשם. אבל איך בכזה מקום של ניסיונות, דווקא כאילו אתה מתחזק, אז הבנת את הנושא של באמת של החנוכה, של האור בתוך החשיכה, של לתת, ולקחת, להשפיע, לקבל, איך אנחנו מסבירים את זה בשפה של העם? אז זהו, אז מעניין, שאלת, זה כמה שאלות. כן. אחד, אני חושב שהעניין הזה, קודם כל של באמת, אתה יודע, רמח"ל, אני מנסה לו, אני אוריד את זה הכי לשפה שלנו, אבל רמח"ל בהתחלה שלו, במסילת ישרים, הוא אומר, שורש העבודה התמימה של החסידות, שעל האדם לברך ולאמת, להתאמת אצל האדם, לברך ולהתאמת מה חובתו בעולמו. זו שאלה תשמע, אני בא מבית סופר חילוני. שרימסים, קלמרים, כזה. וואו. כן, כן. מסורת, אתה יודע, בשביל האווירה ופסח וזה, אבל אוכלים הכל, כאילו, הכל. אני הייתי היחידי שעושה קידוש בבית. וואו. ולא היה לי איזה זיקה ליהדות, אבל תמיד היה לי זיקה לרוחניות. זאת אומרת, אני לא אשכח את זה שלימדו אותי התבודדות, אמרתי להם, אתם מסתלבטים? אני עושה את זה כל החיים. אני מדבר עם עצמי כל החיים, כביכול, אני יודע, אני יוצא מעיניים, אני יודע שיש פה משהו מעל, אני יודע שיש לי איזה תקשורת, עם איזה ישות, או לא יודע איך, אתה יודע, אני קורא לזה הקדוש ברוך הוא, אבל יש משהו שאני בתקשורת, כי אני מדבר וקורא דברים, ואני לא מדבר וקורא, כאילו, אתה מבין? ילד בן 7 יוצא מעיניים. והגעת מעצמך לזה. תשמע, עברתי מסע של הודו, וויפסנות, ומדיטיישנס, וכל מיני, אתה יודע, ברידינג טכניק, אתה יודע, דברים של אוויר וכל מיני, הכל, איפה שגם שמים, תקסים וכל מיני דברים כאלה, כאילו, אני לא יודע אם זה כזה דוגמה, אבל תמיד הסתכלתי על העולם, אמרתי, אין סיכוי שזה זה, כאילו, מה? וואו. הולכים, וילדים, ומשפחה, וזה, ועושים איזה, ועבודה, ודשא, וכלב. כאילו, תמיד חשבת על התכלית. אמרתי, אין סיכוי, כאילו, אין סיכוי שזה, מה קורה שמתים וזה? עכשיו, אתה יודע, שאתה ילד קטן, אתה שואל את השאלות האלה, ואומרים לך, כאילו, היום אני יודע שהם לא יודעים, אתה מבין? כאילו, ההורים, כאילו, מה זה שאלות האלה? אתה יודע, יש כסף, יש זה. אז אתה יודע, אז אמרתי, טוב, אז השאלות האלה הושתקו באיזשהו מקום, ואז אתה עובר, אז אתה אומר, טוב, אני אסיים את הבית ספר, ואז יש צבא, אני אסיים את הצבא, ואז אני אתחיל לחפש, באמת אחרי הצבא, התחלתי לחפש, עשיתי לי הודו, עשיתי כל מיני, אתה יודע, אני גם מאוד אוהב מדע, אמרתי, אולי זה במדע, התחלתי ללמוד ניורוסייאנס, מדע של נוירונים, איך נוירון עובד, סינפסות, ניאוקורטקס, איך נולד רגש, לפי המדע, קוונטים קצת, אתה יודע, להבין איך הדברים האלה מתחברים. ברוך. רגע, אבל וואו, אתה אמרת, היית מדבר עם בורא עולם לבד מעצמך ולא ידעת. ילד בן 7-8, כל החיים, כן.
כן. עוצם עיניים במיטה, ולא, אחותי בפער של איזה כמעט 15 שנה ממני. אז לא, כאילו, זה היה סוג של ילד לבד כזה. היה לי חברים, היה לי זה, אבל אתה יודע, אתה לא יודע, אני גדלתי במקום כזה שאני, אתה יודע, לבד בחדר. פעם לא היה גם מחשב, כאילו, מבחינת אינטרנט וזה, 92. בן כמה אתה? אני 33, שבוע שעבר חגגתי 33. מזל טוב, כן. מזל טוב, הרבה אריכות ימים שנים. רגע, איפה אתה נולדת? מודיעין. הבנתי, למשפחה שלא, אין קשר מבחינה... אין קשר. של דת. לא. ואתה היית נכנס לחדר לבד ומדבר? כן. זאת אומרת, לא אמרו לך, יש בורא, התבודדות, נברא, בורא, יצור, יוצר. כאילו... לא אשכח את זה, בין 7-8, עוצם את העיניים ומדבר. וואו. תספר לי, תגלה לי, כאילו, אני מסתכל על החושך, העניין כזה, אני מסתכל על החושך, כל הזמן הייתי יוצא, אני מסתכל על החושך. וואו. כן, ואז פתאום ראית שאתה מדבר, אתה מקבל. אני רואה... אתה מרגיש משהו. כן, כן, אני מרגיש איזה תקשורת, כאילו, אני מרגיש פידבק בדברים, בהתנסות החווייתית בחיים. וואו. כן. זאת אומרת, יש דיאלוג. כן, כן. אז לא היה לי ספק שיש... ולא היה לך תסביך? שמה? כאילו, מי שומע, מי מדבר, מה קורה, אתה... תשמע, אתה יודע, יש כאלה אומרים, אתה תקין, אתה לא תקין, מישהו שומע אותך? כן, אז לא, אז הסתרתי את זה, אתה יודע, איזה גיל מסוים. וואו. כן, כי... אבל אף פעם לא היה לי עם עצמי, כאילו, מה, אורי, יש מצב שאתה משוגע? לא, כאילו, היה לי מה זה שלם עם עצמי. ידעת שזה יש משהו, כן, אולי הם עדיין לא מוכנים, כאילו, אתה יודע, העולם, או החברים, או האנשים שאני נמצא איתם, אבל באיזשהו גיל שאתה כבר בוגר, וקצת פחות כזה חשוב לך זה, ידעתי שיש בורא לעולם. עכשיו המסע היה, אם יש לו תעודת זהות יהודית, או אם יש לו תעודת זהות בכלל. אתה מבין? כאילו, מה הדרך הנכונה? מה הדרך? כן, מה הדרך הנכונה פשוט להתקרב אליו, ואם יש דרך להתקרב אליו, רוצה להוסיף עוד משהו, הבית, עם זה שהוא היה מאוד חילוני, וזה, מידות, היה שמה, כאילו באמת, אני בלי לדעת את התורה, ובלי זה דברים שאני מסתכל, מלשון הרע ועד הדברים, גזל הכי קטן, כאילו לקחתי עת מהזה אסור, אתה צריך ללכת לבקש. מידות, באמת, שהיה מידות מדהימות בבית. זה יכול להיות שזה המפתח. יאמר לזכותה של אמא שלי. זה ודאי המפתח. מידות. אבל יכול להיות שזה מה שקירב אותך בתכלס. כי דרך ארץ קדמה לתורה, העיקר זה מידות. כן. כאילו, אם יש לבן אדם מידות טובות, אז התורה נתפסת בו. זאת אומרת, כל האמונה זה מידות טובות. כן. כי אם אני מאמין, אני לא מקנא. אם אני מאמין, אני לא כועס. אם אני מאמין, אז מה ששלי שלי, מה שלא שלי לא בשבילי. כן. מה ששלי יגיע עד אליי, מה שלא שלי יקחו ממני גם אם זה יהיה אצלי. זאת אומרת, השורש של הכל זה אמונה ומידות טובות. בקטע שאתה אומר שאתה נולדת למקום עם מידות טובות, אז לכן האמונה נתפסה בך. יש מצב, כן, שזה היה כלי יותר, כן, כן. לקבל את האמונה. כן. כן. לקבל את החיבור, כאילו. תמיד כאילו לא מדברים על אף אחד, לא פוגעים באף אחד, לא עושים כזה, להיות בן אדם. ממש. קודם כל, אמא שלי אמרה, דרך ארץ. כמה ילדים אתם בבית? אני ואחותי. בן ובת. כן, כן. כן. וגם, עוד גדלתי לבד, כי היא בפער, כאילו, זה פערים. אתה מעניין אותי, כאילו, מאיפה אתה בארץ? אני מקריית גת. אחד היה אברהם. קריית גת. אני מקריית גת, כן. היום, אני ברוך השם נשוי. רגע, מאיפה נולדת אבל? בני ברק. בבני ברק? כן. אוקיי. למשפחה משפחה חרדית. של כמה? 12 ילדים, 8 בנים ו4 בנות. וואו. כן. אמא שלי היא, כאילו אבא שלה ואמא שלה פרטיזנים. אוקיי. זאת אומרת, אמא שלי נולדה באוסטריה בדרך לארץ, מהשואה. נולדה באוסטריה בדרך לארץ מהשואה? כן. כאילו סבא וסבתא שלי ברחו מהשואה. הגיעו לאוסטריה, היא נולדה שם? לא, הם ברחו מהגטו. כן. גם סבא וגם סבתא. הם נפגשו ביערות, הם היו פרטיזנים. וואו. הם נלחמו בגרמנים, בנאצים. וואו. זאת אומרת, יש לו סיפור שלם, סבא שלי כאילו נאצי רדף אחריו 36 שעות. מה? כן, הוא ברח מהגטו, ואיזו סיטואציה מסוימת, הוא למד אצל החפץ חיים, 1.5 שנה לפני השואה. אוקיי, אז הם דתיים. כן. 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 ודרך אגב, החפץ חיים, אמר שהולכת להיות שואה. הוא נפטר 3 שנים לפני השואה, הוא אמר תעלו לארץ ישראל, הוא הולך להיות שואה, ואנשים לא האמינו לו, הוא היה גדול הדור וואלה. כאילו משמיים נחסם, היה כמה צדיקים שחזו את השואה, והיה כזה מידת הדין שלא, אנשים לא קלטו, כאילו תארך עכשיו,
גדול הדור, בבא סאלי או איזה צדיק בא, אומר, הולכת להיות מלחמה, תברחו. כאילו איפה הוא היה באותו תקופה? בליטא. בליטא. רדין, ליטא. אוקיי. והוא, סבא שלי, זיכרונו לברכה, למד אצלו, והתחיל השואה, הוא היה בגטו, איכשהו הצליח לברוח מהגטו, ונאצי רדף אחריו, והוא רץ מרוב הפחד והלחץ, הוא רץ 36 שעות. אחרי זה הוא הסתובב, הוא כבר ראה שהוא לא נמצא. ואז הוא התחבר לקבוצה שהם היו נקראים פרטיזנים, הם היו חיים ביערות, הם היו שורדים, והם נלחמים בנאצים, כאילו כביכול הם היו, ואז נגמרה השואה, הם התחתנו, סבא וסבתא שלי. כל הזמן הזה הוא היה גר ביער, כן. עד שכאילו הכריזו עד שאיכשהו... סוף מלחמת העולם השנייה? שהגיעו האמריקאים, והסתיים המלחמה, ואז הם התאחדו במחנות העקורים, אז הם התאחדו עם עוד כל מיני יהודים, ואז הם תכננו לעלות לארץ, והם עשו תהליך עד שהגיעו, ובאוסטריה, אמא שלי נולדה באוסטריה, בווינה. אז הם הכירו, הסבא שלך הכיר את סבתא שלך אחרי... בשואה. בשואה. וואו. והתחתנו אחרי השואה, והגיעו לארץ. תראה איזה סיפור כאילו, הזיית ההזיות, מלפני כמה? 70, 80 שנה. 80 שנה. כאילו, דור. כן. לא כן. 500, לא, אתה יודע. כן, סבא שלי זיכרונו לברכה תמיד היה אומר שהיינו מדברים איתו על השואה, הוא היה אומר, אתם לא תבינו. אי אפשר להבין. אנחנו הסכמנו למות בשביל קליפות של תפוחי אדמה. לא אכלנו 5 שנים חמץ ופסח, אפילו שהיה מותר כדי פיקוח נפש. הם היו מניחים תפילין בלילה, לא היה, בלי תפילין אין להם חיים, לא מניחים תפילין בלילה, וזה פיקוח נפש. אבל לא אומר בלי תפילין למה אני חי. אז היו מניחים בלילה, ב-12 בלילה תפילין, אומרים שמע ישראל תור שלם בגטו. העיקר כי מישהו הצליח להבריח זוג תפילין. כאילו הם ממש מסרו נפש על היהדות, על ה... זה מבחן אמונה לדעתי, כן. מהחזקים שיש. וואו. כי יש הרבה סיפורים מהשואה שאנשים חזרו בשאלה לגמרי, וכאילו, וכועסים. כן. בטח. כאילו אחד הצדיקים אמר, רבי אהרון מבלז אמר, מי ששרד שואה ונשאר מאמין, קבלו ממנו ברכות. ממש. כאילו אתם מחפשים צדיקים, זה הצדיקים. ממש. כן. היה לו מספר. וואו. היה לו מספר חרוט על היד, הוא אף פעם לא היה זורק אוכל. אני בן 41, ואני זוכר שהייתי ילד, היינו מגיעים אליו, אין מושג כזה לזרוק אוכל בחיים. אין מושג כזה. עד שהיו מגיעים פעם בכמה זמן, מסדרים, ושהוא לא שם לב, אין כזה מושג. וואו. הכל זה האמונה, הכל זה חפץ חיים. חס שלום האינתיפאדה, יש איזה פיגוע, הוא בוכה, חפץ חיים לא חי, אם הוא היה חי לא היה אינתיפאדה. וואו. אם הוא היה חי לא היה שנאת חינם. כאילו האמונה שלו הייתה כל כך חזקה וואו. היה לו גם את החפץ חיים, היה לו מישהו... כן, הוא ראה אותו. וואו. הוא ראה אותו, הוא היה חי איתו 1.5 שנה, הם ראו עולם אחר. וואו. הם ראו עולם של מסירות נפש, שמסכימים למות בשביל לא לאכול חמץ בפסח. כאילו, זה מותר, אבל אני לא מחפש את המותר, אני מחפש את האמת. כן. כאילו, הביקוש הזה, החיפוש, וואו. כן, הוא היה, ותמיד הוא היה אומר לנו, אתם לא תבינו מה היה בשואה. ושתי דברים אני יכול להגיד לכם. דבר אחד, הסיפור הזה של 36 שעות, ומה המסר בשבילכם, שיש לכם כוחות שאתם לא מודעים. כן. כי אני לא ידעתי שאני יכול לרוץ 36 שעות, חשבתי אני יכול לרוץ חצי שעה, רבע שעה. כן. שעה, 36, גם לך, גם לך יש לכם כוחות. לפי הניסיונות, כן. יש לכם כוחות, כי השם לא מאמין באדם בן ישראל, אם אין לו כוח לעמוד בו. וואו. יש לכם כוחות גדולים, יש לכם ניסיונות גדולים, יש לכם כוחות גדולים. רק צריך לדעת להיות מודע. כמו אותו... שלא היה לנו את הניסיון הזה. כן, כן, שהשם לא היה אותנו ניסיונות. קראת את הספר, וואי, ברח לי השם של הכותב, ויקטור פרנקל, על השואה? לא. אדם מחפש משמעות? לא, אני שמעתי על זה, אבל לא קראתי את זה. אז ספר מאוד, יש לי פה, ספר מאוד קצר, יחסית, מאוד קשה, תיאורים מאוד קשים, אבל הוא כאילו מגיע סוג של בסוף למסקנה שמי ששרד, זה מי שהיה לו תקווה, מי שהיה לו אמונה. וואו. מי שלא היה לו אמונה שבסוף יהיה יותר טוב, שיהיה טוב בסוף, לא שרד. לא שרד, מת, פשוט מת. רק אלה שהיה להם אמונה, אפילו אני שם רגע דת בצד, אנשים שפשוט
היה להם את התקווה הזאת, הדבר הזה שנקרא hope, את העניין הזה במיינד שלהם, והם ראו בתת מודע. כן, שזה, אוקיי, זה זמני, זה ייגמר, ודמיינו, אתה יודע, ומשפחה, ומי שלא היה לו את הדבר הזה, לא אחז בזה, לא החיה את זה בתקופה הזאת, הוא לא שרד. כאילו, אתה יודע, הוא פסיכולוג וכל מיני כאלה, והוא ניתח את כל הסיטואציה, והוא היה שם, כן? הוא לא מספר סיפור, הוא היה שם. הוא מספר על המחנות, ואיך לוקחים אותם, ואיך מעמידים אותם בשתי שורות, והוא רץ, כאילו, אז היה, והוא מכל הניתוח שלו, הפסיכולוגיה לאנשים, למי שהיה אמונה ותקווה, הוא שרד. הוא שרד. וואו. רבי נחמן מברסלב אומר, מי שיש לו אמונה, חייב חיים. מי שאין לו אמונה, חייב אינם חיים. זה ממש ככה. מי שיש לו אמונה, חייב חיים? החיים שלו הם חיים. לא חייב עם ב', חייב עם ו'. חייב זה... חייב... יש חייב עם חיים, ויש חייב חובה. חובה. לא חייב בלשון חובה, אלא חייב מלשון חיים. מי שיש לו אמונה חייב חיים. החיים שלו הם חיים. כן. אין לו כעס, אין לו לחץ, אין לו מתחים, אין לו חרדות. כי כל החרדות ופחדים ולחצים ותחים זה גם באמונה. בדיוק משמיים, אני הגעתי פה עכשיו מפה מבית כלא, בחור צעיר, שהוא עוד לא שפוט, והיה לו איזו סיטואציה מסוימת, והוא במצב מאוד לא פשוט, והוא עוד לא שפוט בכלל, ויכול להיות שהוא יישב הרבה שנים, מקווה שלא יישב, ואז הוא היה כל כך שבור, ואמרתי לו, אני אוהב אותך, אני אעשה הכל בשבילך, היה כדאי לי לבוא מהארץ, ולעבור את כל הסיבוב, רק בשביל לראות אותך, ואתה צדיק, ויש לך נשמה בגוף, ואתה מאוד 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 נשמה מיוחדת, הוא התחיל לבכות, התחיל לבכות. חצי שעה אפשר לדבר בטלפון, אתה יושב איתו בחלון כזה. כמו בסרטים כאילו? כן, מסך ועם שפורפרת. ואני אשמח גם שאתה בעזרת שם תבוא לבקר אותו. פעם בשבוע אפשר להגיע, ואתה מדבר איתו חצי שעה. והוא אומר לי, פתאום הוא התחיל לבכות. הוא אומר לי, עד עכשיו היה לי אמונה, פתאום אני מרגיש שאני לא אצליח לבכות. אני פתאום מרגיש שאין לי אמונה. חבר הוא הגיע אליי לפגישה, הוא הגיע עם כיפה ועם תפילין. והוא מספר לי שהוא פגש שם איזה יהודי. דרך אגב שהגענו ואנחנו מחכים, כאילו יש את הכניסה, ואז מחכים ולוקחים אותך באוטובוס. כי זה מקום מאוד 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 גדול. אני יושב ביחד עם הרב יאיר, פתאום איזה מישהי אומרת לנו מאחורה, חג שמח. אני מסתובב, אני אומר לה, חג שמח, חג שמח. היא אומרת לי, אני יהודייה. אני אף פעם בחיים לא ראיתי פה יהודים. חבר שלי לא יהודי והוא נמצא פה, ואני מגיע פה כל הזמן, ואף פעם לא ראיתי פה יהודים. וואו. חג שמח, היום בלילה נר חנוכה. תראה, חג שמח, חג שמח. תראה מה זה, להעיר בתוך החשכה. אמרתי לה, כל הזמן תדברי עם השם. השם נמצא בכל מקום. אפשר לדבר איתו, זה לא קשור, הדתייה, לא דתייה, מאמינה. לא מאמינה שאת מאמינה, כי כן יש לך אמונה. כן. כי יש לך ב-DNA אמונה, את יהודייה. תדברי איתו עם השם. ותנסי כמה שיותר לחפש אותו, וכמה שיותר... אני דיברתי איתה על הנקודה של רבי נחמן, שתתחבר אל התורה של רבנו שלא להתייאש. כן. שאין ייאוש וההתבודדות וזה. ושדיברתי איתו, אמר לי, אני חשבתי שאין לי אמונה. חשבתי שהשם עוזב אותי, מה ככה אני... היה לו סיטואציה מסוימת שהפילו אותו, כביכול פתאום הוא מוצא את עצמו. הוא אומר, מה? לא נותנים לי להדליק נר אפילו פה. אז אני אמרתי לו, תשמע, את הדלקת נרות דרך הטלפון וחיזוקים. אבל אמרתי לו, תשמע, מה שבאמת יכול לעזור לך, זה רק האמונה. זה רק הקשר איתו. אבא שלך רוצה שיהיה לך טוב, השם עוד יותר רוצה שיהיה טוב. כן. אנחנו מוגבלים, הוא לא מוגבל. אנחנו לא יודעים מה טוב, הוא יודע מה טוב. איך לדעתך מחזקים אמונה? ותראה מה זה. רק ברשותך, כאילו, את העניין הזה, אתה יודע מה הוא מספר לי? צמרמורת, הוא אומר שהוא חצי שנה כבר, הוא עוד לא שפוט, בעזרת השם שישתחרר, אמן. אמן. הוא אומר, הוא פתאום רואה איזה מישהו עם כיפה, הוא אומר לו, ג'ויש, אתה יהודי? הוא אומר לו, כן, יהודי. הוא אומר לו, אני גם יהודי. הוא מתחבק איתו, ואז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אני לא יודע למה שמתי כיפה. יש לי כיפה, ולא יודע, היום פתאום החלטתי שאני שם כיפה וציצית. אשכרה. וזה, ואז הוא אומר לו, יש לי פה תפילין, הנחת תפילין? הוא אומר לו, לא, כבר יותר מ10 שנים לא הנחתי תפילין.
הוא הניח לו תפילין. וואו. ואז הוא אומר, נכנסתי לחדר, ויש שם חב"ד, שארגון כזה, יש פה ארגון שנקרא א', שמחזקים את כל היהודים, ועושים פעילות בבתי כלא. הוא אומר, הביאו לו ספר של הרבי מלובביץ', הוא פותח, מה הוא רואה? גם אם אתה במקום הכי חשוך, אל תאבד את התקווה, כי יכול להיות שהגעת בשביל לחזק יהודי אחר. וואו. ויכול להיות שזה השליחות שלך. והעיקר שתאמין באמונה שלמה וביטחון בקדוש ברוך הוא, שהוא בחיים לא יעזוב אותך. וואו. עכשיו, אני לא מבין אנגלית, והוא לא מבין טוב עברית, אני עושה איתו את זה בשיחה, שהוא מסביר לי את זה, כמה דקות הסיפור הזה, וואו, צמרמורות. ומה הוא אומר לי? תראה מה זה, אולי בשביל זה אני פה? תראה איך הוא מחפש את השם. וואו. תראה מה זה, אמרתי לו, הולך תדע, אולי. ואז אמרתי לו, כתוב בספר המידות, רבי נחמן מברסלב כותב בספר המידות, שהכלא מציל את הבן אדם ממוות. נגזר על בן אדם חס שלום מוות, הקדוש ברוך הוא מחליף לו את זה, ששולל ממנו את החירות, ואז הוא כמו מת, כי הוא לא בעולם. מה הוא מעדיף למות, או שזה? זה האמונה. אתה שואל איך מגיעים לאמונה? אמונה זה אימון, זה שריר, צריך להתאמן עליו, אמונה מלשון אימון. דוד המלך אומר, האמנתי כי אדבר, אומר רבי נחמן, צריך לדבר אמונה, לבקש מהשם אבא תן לי אמונה, ללמוד אמונה, להשקיע באמונה. ללמוד, בית ספר, רבי נתן אומר, תחפש ישיבה שמלמדים רק אמונה. מה היית נותן לאנשים שהם חילוניים, שהם רוצים את השלווה הזאת, איך חובת הלבבות שער הביטחון, הוא קורא לזה מנוחת נפש הבוטח. מנוחת נפש הבוטח. אני רואה שהרבה אנשים היום, דתיים, לא דתיים, בעיקר, אתה יודע, גם בעולם החילוני, יש הרבה חרדות. בטח. יש הרבה ציפרלקסים. אנשים כבר, אתה יודע, מרוב המטריקס הזה, כן. במדינה כבר אין קלונקס וציפרלקס. אנשים כאילו כבר, אתה יודע, הלחץ, החרדות, הספקות, החששות מהעתיד. ואני רואה שזה עולה לכותרות, שער הביטחון. שער הביטחון, אם זה הרב יגאל כהן והרב אמרמי, אתה יודע, העניין הזה של אנשים רוצים את המנוחה הזאת, רגע את הנחת, לאו דווקא אם הוא אפילו מניח תפילין או מתפלל או שומר שבת. הוא רוצה רגע להתפתחות האישית שלו, באמת להיות בן אדם רגע יותר רגוע. לא לחשוב כל הזמן על מה יהיה ואיך זה, ואתה יודע, מה היית נותן לאנשים מהסוג הזה? עכשיו, הוא לא הולך לישיבה, הוא עוד לא שם. אני חושב שבאמת שיתחיל קודם כל, לרבי נחמן מברסלב אומר, מי שמאמין מדבר. אם עכשיו אני יודע שאתה מנהל של מינהל מקרקעי ישראל, ואני צריך שטח, אני אפנה אליך? כן. אם אני יודע עכשיו שהוא רופא וצריך רפואה, אני אפנה אליו? כן. אז אם אני לוקח את היסוד ואני מאמין שהקדוש ברוך הוא הזן ומפרנס מבית קינים עד קרני רעמים, עיני כל אליך יסברו, אתה נותן להם תוכנית, הוא פותח את ידיך, הוא משביע לך רצון. הקדוש ברוך הוא הזן ומפרנס. הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים מאדוני אישה לאיש. הקדוש ברוך הוא רופא כל בשר נפלא לעשות. הקדוש ברוך הוא שומע אותי, כי אתה שומע תפיית כל פה. הקדוש ברוך הוא רוצה אותי, רוצה שאני אתקרב אליו, הוא רוצה בתשובה, הוא סולח לי, חנון הרבה יסלוח. הוא מצפה לי. יותר, אליהו הנביא כותב, בתן נדבי אליהו, יותר ממה שהאיש ואישה שהכי אוהבים בעולם מצפים ומחכים לאהבה ולציפייה הזאת ולילדים שלהם והכל, יותר מזה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ומצפה לנו. האבא לבנו, הוא כותב, יותר ממה שמצפה האב לבנו, הקדוש ברוך הוא מצפה ואוהב אותנו. כן. הוא אומר, בעל שם טוב הקדוש, יותר ממה שזוג, בעל ואישה שנולד להם ילד בגיל 100, והם אוהבים אותו אהבה של הכי גדולה בעולם שלו, השם פי מיליארד. יותר השם אוהב אותנו, פי מיליארד. וזה הנקודה שאני צריך לדעת מה זה אמונה. השם יתברך תמיד אוהב אותי, זה האמונה. ותמיד יהיה לי רק טוב, זה הביטחון. שאני בוטח בו, שאני מרגיש במקום בטוח. חרדה זה שבן אדם לא מרגיש במקום בטוח. מה זה חרדה? יקרה לי משהו. מה זה פחד? קרה משהו, הולך לקרוא משהו. ביטחון זה בטוח, זה צ'ק ביטחון, זה 100 על 100. ובשביל זה צריך תרגול, הרבה תרגול, שזה ההתבודדות. הדיבור עם השם, אבא תן לי אמונה. ללמוד אמונה, כמו שאתה אומר, שער הביטחון, גן האמונה, כל מה שמדבר על אמונה, לחטוף. איך אמרתי ביקשתי, אני גם כן עם הרב יעל אמרמי, עם הרב שאמר, וזכיתי להיות קרוב אליהם מאוד. הרב שלום ארוש אמר לי, אני לא מאמין שאני כתבתי את הספר הזה. מה אתה אומר? כן. רבי דוד אבוחצירא אמר, השכינה נכנסה לו ביד. כאילו, וואו, פגשתי עכשיו בסן חוזה רב גדול. הוא אמר לי, ההתחזקות שלי הייתה איתי באוניברסיטה בארצות הברית, איזה פרופסור הביאה לי את הגן האמונה. מה אתה אומר? עשיתי לו סרטון, אמרתי לו, תגיד את זה, אני אשלח לרב שלום ארוש, כי אני בקשר טוב איתו. תראה מה זה, אמונה. אמונה זה חמצן, אמונה זה חיים. הרב יעל אמרמי,
אמרתי לו גם על איזה רב, על איזה שיעור. הוא אמר לי, אם הנקודה הזאת יחזק אותי משהו באמונה, אני הולך. כן. אני רק מחפש אמונה. כן. רק אמונה. אמונה זה הכל. אמונה זה א', ביטחון זה ב', ג' זה גאולה. ללמוד אמונה. כל ספר שמדבר על אמונה. לדבר אמונה, האמנתי כי אדבר. כן. לבקש אמונה. אבא תן לי אמונה. וזה יותר חשוב מהכל. כי אם יהיה לי אמונה, יהיה לי כבר הכל, בריאות והכל. אז אתה אומר בעצם, אצלך, נגיד, בתרגול שלך, אתה, פה, בחיים הפרטיים שלך... אני, מה שהציל אותי זה ההתבודדות. ההתבודדות. אז תספר רגע, אז אתה אומר, גדלת בבני ברק עם 12, אמרת? כן. 8 ו4, אתה באיזה... מספר 11. מספר 11. מההתחלה או מההתחלה. מההתחלה. אז כן. כאילו... כמעט בסוף. כמעט הבכור? לא, הפוך, אוקיי. בסוף. כמעט הבן זקונים. כן. וואו. איך זה לגדול קודם כל לא, הפער גילאים זה לא כאילו... שנה, שנתיים, כאילו זה... כן, לא. זאת אומרת שאני, אחי הקטן, הוא שנתיים מתחתיי, יש לי אח תאום, וכשאנחנו היינו בבית ביחד, אז חלק בחורים בישיבה, אחיות לא היינו אז הרבה, 4-5, כאילו, כי חלק התחתנו כבר. זה לא שהיינו במכה 12. כן, כן. וגם אני נולדתי בהתחלה, שההורים שלי לפני כן היה להם דירה קטנה, אני כבר דירה 3 חדרים, שבאמת אז מרובת ילדים. אבל אני כבר נולדתי לחיים היותר טובים מבחינה גשמית, הבנת? זה כבר בדור המתקדם, דור של המפונקים. כן. דור המיקרוגל. כן. אנחנו כבר בפער. שגם לנו יש לנו בעיות אחרות. כן. אז אנשים מאבדים את זה, כמו אמרנו, ציפרלקס וקלונקסים. של יותר מדי, כבר אין כאילו... נעשה אולי לחיים. כן, כן, כן. כן. שמע, איזה דיבורים. מעניין. וגם הוא אומר, מבחינת אברהם אבינו, מה? איך הוא היה מדבר בגיל 7? בגיל 7 הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. בלי שלימדו אותו כלום. שמע, אורי, הסיפור שלך, אבל איך הגעת לפה באמת? אני בסוף עושה לו פודקאסט. חיים, שלום. כן. מעניין אותי, אני אגיד לך, יש לי כמה דברים שמעניינים אותי לגביך. אחד, זה, אתה יודע, אני... אתה יודע, שנייה אחת. דרך אגב, ברשותך, אתה אחרי זה מוריד, מעלה, זאת אומרת, אפשר לעצור, נכון? כן. אני משתדל לעשות את זה הכי אותנטי שיש, כאילו גם שרב יאיר פה, אנחנו מדברים, כאילו הכי אותנטי, הכי אמיתי שיש. אם יש כמובן דברים שאתם רוצים לחתוך, אבל מצידי שיראו את זה והולכים ושהכלב קצת נובע, אין לי זורם. אני אגיד לך מה שנראה לי, שהוא מדבר על הקטע שהוא הכיר את הקדוש ברוך הוא שהיה מדבר לבד, זה אפשר לעשות את זה קצר, זה משהו שיכול לחזק המון. הכל אני גם אשלח לכם, הכל טוב. כאילו, זה ב-4K מזה, אני אחתוך, אני זה. אתה יודע מה הוא מספר? הוא היה יושב בחדר בגיל 7. זה נעשה סרטון אחר כך, אבל הרב יסיים את השיחה. כן. חזק הנקודה הזאת. מה אני? לא, השם זיקה אותך. ממש, זהו, כן, ממש ככה. אתה יודע, פעם אחת אחד הגיע לאיזה רב, לאיזה אדמו"ר גדול. אדמו"ר מאמשינוב, צדיק גדול, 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 גדול. והוא מזכר רבים גדול. הוא אמר לו, כבוד הרב, יש לי גאווה. מכירים אותי בכל מקום, מזכה את הרבים, אלפי תלמידים. הוא כנראה באמת, וואו. אני לא יודע מה לעשות. היצר מתגאה עליי, אז הוא אמר לו, למה יש לך גאווה? אולי בגלגול קודם הכתת את הרבים, אז התיקון שלך זה לזכות הרבים. יפה. כאילו, מה יש לך גאווה? יפה. הבנת? ממש, ממש. את האמת, שמעתי משהו דומה. לא, אני אומר לך, וואי, איך הכרת את הקדוש ברוך הוא? אתה אומר, שם זיקה אותך. זיקה אותי. לך תדע אולי זה זכות אבות. או כמו שאתה אומר, יכול להיות שגלגול קודם הייתי בלגניסט. כן. יכול להיות. אבל תדע לך, זה הכל, זה האמונה. כן. למה אני נולדתי בבית כזה ואתה בבית כזה? למה אתה הכרת את הבורא בכזה גיל? התשובה של הכל זה האמונה. כן. רבי יצחק ברייטר כותב במכתב, זה משהו שאותי מאוד חיזק, ואני אומר את זה להרבה אנשים, וזה מאוד מאוד מחזק. הוא כותב, כל מה שעובר על בן אדם, זה דיבורים שאי אפשר אולי ככה להגיד, יש אנשים יכולים אולי להבין את זה בצורה לא כל כך נכונה. צריך כלים להבין את זה. כן. אתה שאתה לומד פנימיות, בעל הסולם, רבנו, חב"ד, אתה יותר נכנס ומבין את זה. כן. הוא כותב כל מה שעובר על הבן אדם, בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, הכל כאשר לכל גזירת הבורא. אז איך זה יכול להיות שהבורא עושה משהו שהוא נגד רצונו? זה בשביל שאולי לא היה לי את הזכות מספיק להתקרב, או שאולי לא התפללתי מספיק, או שלא רציתי מספיק. התפקיד שלי עכשיו לעשות תשובה, ולבקש מהשם שיקרב אותי אליו.
כן. זה מה שנזכרתי במשפט שאמר לי חבר טוב לפני 4 שנים, לחזור בתשובה זה לא אופנה. כיפה עולה כמה שקלים, ציצית עולה כמה שקלים. כן. לחזור בתשובה זה זכות. בשביל לדבר עם השם בגיל 7, זה צריך זכות מה שאתה עשית. בשביל לבוא בכלל, להתקרב אליו, לדבר אמונה. כן. לדבר אמונה. לגמרי, אני חושב שזה גם הרבה מהשכל, כאילו, כן, לגמרי לא בגיל 7, כי אין לך עדיין שכל, יותר מדי, להבין שכאילו זה לא מסתכם בלייר, ברובד הזה, לגמרי, לגמרי. תשמע, אבל תכלס, העיקר זה הלב, הרגש, בחיבור. כן, כן. וברגע שאתה מדבר זה חיבור. מישהו אמר לי, אבא של רוחמה, הרב גדי, של מנדי, אז אתמול, אז הוא אומר לי, הוא הרזין לרנד וגינסבורג, בבית חב"ד, והוא דיבר על אחדות, ושאנחנו צריכים עכשיו לקרב, כל הזמן לקרב, כאילו, כן. והם די היו מופתעים, כאילו היה איזה משהו, איזה מושג, אני מחילה לא מבין בו כל כך, על שלמות הארץ, ודווקא לא, קודם כל, הקירוב, אחדות, שיהיה אחדות, שיהיה אחדות, שיהיה אחדות. דיברו שתי הנקודות האלה, ואז כן, אבל הם שהיום יותר חשוב הקירוב. זהו, לא הבנתי, כי אתה יודע, זו הייתה שיחה כזאת של זה, והוא אומר שהם היו מופתעים, שהוא דווקא, הרב גינסבורג דיבר על, לא, קודם אחדות וקירוב ולקרב את כולם. וואו. ומה חב"ד עושים וזה וזה. אמרתי לו, גם ברסלב כאילו מאוד, אני מאוד מחובר לשניהם. והוא אומר לי, ממש, כאילו, הם ביחד. נכון. אז מה הוא אמר לי? אמר לי משהו יפה, הוא אמר לי, חב"ד זה כביכול הזכרי, וברסלב זה הנקבי, זאת אומרת, שני כוחות כאלה, כמו שמוחה וליבה. עכשיו, אני מאוד מתחברתי לזה, נכון, יאיר? חזק. של כאילו, הברסלב הם מאוד רגש והתבודדות, והוא מאוד, כאילו, אתה יודע, unlimit לב ורגש, וחב"ד הם מאוד, אתה יודע, בלתניה, מוח שליט על הלב, ומה לשם את לבבך? מה זה מוח ולב? מה לשם את לבבך? צריך את שניהם. חזק, חזק. צריך את שני וואי. כן. וואי, איזה יפה. אז אולי באמת בהזדמנות הזאת נדבר קצת על הנושא של החינוך יהודי פה. אני נחשפתי פה לדברים מאוד קשים. על הנושא של ההתבוללות והנושא של כאילו, הנשמות, קודש קודשים. כל יהודי הזה קודש קודשים. כולם, וואו. אבל אני אומר מבחינת הניסיונות שיש פה, אני אומר שבאמת נחשפתי פה, שאני נמצא פה עכשיו ב-LA, על הנושא של החינוך יהודי. זאת אומרת, מצד כל נשמה זה חלק אלוהים ממעל. מצד האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אין הבדל ביני לבין הבבא סאלי ולבין רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, זה כל יהודי הזה יהלום אינסופית. עכשיו, יש פה יהלומים שמתגלגלים ברחובות. זאת אומרת, יש פה ילדים, יש פה ילדות, שלומדים בחינוך לא יהודי, ואני, 95%, ארצות הברית 95% מהילדים היהודים לומדים בפאבליק. כן. שזה אומר חינוך כללי. ממש. וזה אומר שהשם ישמור ויציל. פתאום הוא מתאהב באיזה בחורה, היא נוצרייה, אסיאתית, מקסיקנית, והשם ישמור ויציל, וזהו. כאילו, כי לפי היהדות הולכים לפי האמא, זה נכחד. זאת אומרת, יש שרשרת הדורות, זה עוקר את כל שרשרת הדורות. כן. זאת אומרת, אנחנו דיברנו מקודם, שסבא שלי, זיכרונו לברכה, הסכים למות בשואה בשביל, רק למה הוא הרגו אותו? רק בגלל שהוא יהודי. כן. 7 באוקטובר, למה הרגו את כולם? רק בגלל שהם יהודים. זאת אומרת, הורגים אותנו. יש משהו ביהודים, זאת אומרת, יש משהו באנשים שמבינים נקודת היהדות. שיהודים, בדיוק, שאומר לעצמו, רגע, הורגים אותי כי אני יהודי. יפה. מה זה אומר יהודי? יפה. זה שאלה. יפה. שאלה שצריך להיות רציני ולחקור אחורה רגע, מה זה אומר. נכון. ככה אני חושב מגיעים למצב, למויכין כזה של לא להתבולל, ושל כן אולי להתקרב למצוות ותורה, כי זה השימור של הדבר הזה שנקרא יהודי. יפה, אבל מה שאני חושב שבאמת, יש פה שואה רוחנית הרי. כן. הנושא של ההתבוללות. עכשיו הוא התאהב באיזה בחורה, והשם ישמור בעצם זהו, זה נכחד זרע ישראל, זה פחד פחדים הדבר הזה. עכשיו אתה צודק, ברגע שיהודי ויהודיה ידעו מה זה יהודי, זה כמו שהיה איזה נשר שאכל תסביך שהוא תרנגול. והוא היה מסתובב עם התרנגולים, מסתובב עם תרנגולים, אז שהוכיחו לו את הנשר, ואז הוא התחיל לעוף באוויר. זאת אומרת, יש פה ים של נשמות, ילדים, ילדות, נערים, נערות, שנמצאים פה במקומות של סיכון הכי גדולים, והמלחמה הכי גדולה זה לא עם האסלאם. האסלאם נלחמים על הגוף, המלחמה הכי גדולה זה הנשמות, זה הנצרות, בעולים ומושיעים בהר ציון לשפוט את הרסב, שזה אדום ואז והייתה לאדוני המלוכה. המשיח מגיע אחרי שהתגלה נקודת היהדות שצריך להעיר את זה, וזה מה שמתעורר ומתקרבים לקדוש ברוך הוא. אבל מה שנראה לי,
בעזרת השם בסייעתא דשמיא, שמה שצריך להכניס פה מודעות, מה זה יהודי? כמו שאתה אומר, מה זה יהודייה? מה זה נקודת היהדות? מה זה חינוך יהודי? אולי באמת אין מודעות. איך יכול להיות שהורה שרוצה שלילד שלו יהיה הכי טוב? הרי עכשיו, האבא, האמא, אם לילד יהיה איזה מכה באצבע של הרגל, יטפלו בו בזה. אם הוא לא מרגיש טוב, אם היא לא מרגישה טוב, יש להם שפעת, ידאגו. עכשיו, הגוף זה מגופה, זה כיסוי, העיקר זה הנשמה. גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אם בן אדם גרם למישהו חטא, זה יותר ממה שהוא הרג אותו, למה? כי אם הוא הרג אותו, הוא הרג לו את הגוף, אבל אם הוא החטיא אותו, אז זה גם עולם הזה וגם עולם הבא. ולהציל נפש בישראל, אם אנחנו מצילים עכשיו נפש, הגוף שלו, וואו, עשינו מצווה. אבל אם אתה מציל את הנשמה שלו, זה פי מיליארד מונים, כי הנשמה זה נצח נצחים. מה זה גוף? 100 שנה, 120 שנה. זאת אומרת, צריך להכניס מודעות לחינוך יהודי, או שצריך גם להילחם על חינוך יהודי. הרי אתה מציל אותו, דמו ודם זריותיו עד סוף כל הדורות. מה אתה חושב הדרך לעשות? הלוואי שיהיה פה חוק. מה אתם ראיתם בסיבוב שלכם פה? מה שראינו כאילו, הגעתם לאנשים כאילו להרצאות והרבה חילונים, ואז הם כאילו, טוב, בסדר, זה נחמד? לא, ראינו, קודם כל היינו בפאבליק סקול. מאיזה מישהי באה אליי, אומרת לי, אני יהודייה, אני מישראל, אני לומדת פה 4 שנים. כולם שם גויים. וואי, הייתי בהלם. היא אומרת לי, הנה, תראה, אני אומרת מזמור לתודה. וואו. עכשיו אני אומר, וואו, איזה צדיקה. סליחה שאני תוריד בעריך. נראה לי שמכל הסיבוב, הרב צף לו שעיקר הבעיה מתחילה מהפאבליק, מלמטה. ואז הרב אמר, אוקיי, בוא נלך לפאבליק. ואז הרב עכשיו יספר לו מה קרה בסן חוזה. על דעת עצמכם פשוט? הלכתם, איפה יש פה פאבליק סקול? בוא נלך? לא, בסן חוזה, כן. בסן חוזה היינו. כן. לא, עשינו פעילות. סתם כאילו עם האוטו, בוא נלך לזה? כן. או קבעתם עם מישהו שם? לא. לא? חצי שעה עד הטיסה, הרב אומר, אני רוצה... הייתי בבית ספר יהודי. הייתי בבית ספר יהודי ועשינו קבלות, היה מאוד מאוד התחזקות. אמרתי, אנחנו פה, עשיתי בלילה שיעור בסן חוזה, 5 בלילה. אוקיי, אצל משפחה כאילו? כן, אצל בחור ישראלי, צדיק, אושרי. וואי, עשה חנוכת בית, היה איזה 80 איש, היה שירים וריקודים וקבלות והתחזקות ושיעורים והרצאות. כמה רבנים, היה מאוד מאוד יפה. אחרי זה בבוקר התפללנו, היה ברית גם כן, היה עוד חיזוק והכל, ואז הלכנו לבית ספר היהודי, עם הכיתה הגבוהה של הישראלים, עשינו קבלות, כיבוד הורים, נטילה בבוקר, להגיד תודה, וזה, ואז עד הטיסה היה לנו קצת זמן, אז אמרתי בוא נחפש איפה אפשר לעשות פה פעילות. אז היה לנו כמה הצעות, אמרתי אנחנו צריכים להגיע לרחוקים, אני פה עכשיו חצי שעה, איך אני יכול לקרב, יש לי פה אחים, איך אני יכול... תשמע, כל הכבוד, המיינדסט הזה שלך. אמן, הלוואי, שנזכה. המיינדסט שיש לך חצי שעה, בוא, איפה... כן, ואז נכנסנו, אז אמרו לי, לא, פאבליק זה בעיה, צריך לאישורים, וזה אמרנו, בוא נחכה, יש פה חנוכה, בוא ננסה להציע להם. נכנסנו, פתאום אנחנו פוגשים איזה מישהו, אומר לי, אני גם ישראלי. אבל צריך לקבל אישור איך זה נקרא? מהמנהל, מהזה, כן. כן, מהמנג'מנט, כן. אז הלכנו לשם, פתאום מגיע עוד מישהו שאחראי על הישראלים, הוא אומר, הוא גם יהודי. התחיל לדבר איתו, הוא אמרתי, בוא נעשה את זה מסודר, כי כבר עובר הזמן, וזה גם כבר היה לא מתוכנן, והיה אמור להיות, דרך אגב, היה שם פרסום על נר חנוכה, שיש להם הדלקה, שזה יפה מאוד. אז הוא אמר, בוא נעשה את זה בצורה מסודרת, תשלחו מייל, מה אתם רוצים, מה הבקשה. ודרך אגב, אנחנו רוצים לחבר איזה רב מקומי שיבוא לשם ויעשה להם פעילויות. ותוך כדי כך, תוך כדי שאנחנו מדברים איתם, פתאום איזה מישהי מאחורה אומרת לי, אני יהודיה, אני מישראל, אני פה 4 שנים. וואו. והיא פותחת את התיק שלה, היא אומרת לי, אני עושה מזמור לתודה. וזה מתחיל לדבר איתה, שהיא ילדה כאילו בבית ספר? ילדה בבית ספר. ילדה בבית ספר. כן. ואז אמרתי, וואו, איזה צדיקה, אשרייך. וזה דיברתי איתה קצת דיבורי אמונה והתחזקות. אבל אמרתי, אחרי זה ואמרנו לה, תתחזקי וזה, תחפשי גם שיעורים, ונחבר לך איזה מישהי שתחזק אותך, מישהי מקומית, וגם יהיה פה פעילויות, וזה, להעצים את היהדות, להעצים את השמחה, את האמונה וכו'. אבל אחרי זה אני חושב, אני אומר, וואו, כמה נשמות יש פה כאלה שבויים, זה גם כלא. כן. זה הכלא. כן. שאני יכול להבין, משפחה שהיא לא באה מהדת, או לא מדבר אליה הדת, אבל... והיא פה, אתה יודע, בחוץ לארץ. מצד אחד יש להם איזו זיקה, מצד שני, אתה יודע, הבתי ספר היהודים גם מאוד מאוד יקרים, זה הבעיה. וכואב להם גם אם זה לא, אתה יודע, פאבליק, אבל בסדר, החינוך טוב, הוא אומר לי, יש לי מישהו בעבודה, בחור נשמה, באמת, מידות, כמו שאתה אומר, הוא בדרך, אבל הוא אומר לי, תשמע, אורי, זה קשה, זה המון כסף. אז אני אגיד לך מה הנקודה.
הנקודה היא באמת, אתה צודק. אני הבנתי שיש פה בעיה של כסף, והבנתי שגם יש פה נקודה של מודעות. יש פה, הנקודה של כסף, כי זה עלות יקרה. אז אני הלוואי, אני מתפלל, אני כבר כמה ימים מתפלל, שטראמפ זאת שמקבל סיבוב טוב, ויעשה חוק שהבתי ספר היהודים פה בחינם. אולי, לך תדע, יעשה ליהודים, לזה, שמה, שהם יממנו את זה? לא חושב. למה לא, מה, לך תדע, אולי. הלוואי, מעל הטבע זה. לך תדע, שם כל יכול. הלוואי. אני מאמין באמונה שלמה, שהשם בשביל להציל את הילדים שלו, יעשה את זה. אני חושב שגם במקביל, אני לא יודע למה, כן? אני עדיין אין לי ילדים, ואני לא, כאילו, אני לא מעורה בזה יותר מדי, אבל מעניין לשאול, כאילו, למה זה כל כך יקר, ואיך אפשר גם על בתי ספר הקיימים. לא, זה השקעה, אני אגיד לך, הם משקיעים פה. בקטע נכון, הזה, נכון. בקטע הזה אני לא נכנס להם לניהול ולחינוך. אני לא מקומי, אני לא יודע, הבנתי ואיך זה סבסוד, אתה יודע, יש המון אנשים פה שמצבם הכלכלי ברוך השם, והם יכולים כן, כאילו, אם הם יבינו כמה הדבר הזה, אולי במישור הזה לפעול, להבין כמה זה, ואז, אתה יודע, אנשים שמים... יפה, אז יש פה כמה חלקים. יש פה חלק של מימון, שבאמת הבנתי גם, שדוגמה, יש פה בתי ספר מסוימים שיש כאלה שתורמים. זאת אומרת, יש פה את החלק של המימון, שזה עלויות יקרות, ואז זה באמת אפשר, הנושא של תרומות, הנושא שיש מקומות מסוימים שכן עוזרים, הנושא שאולי יקומו אנשים אפילו שיעשו את הפרויקטים האלה וכו', זה חלק אחד. אבל יש פה חלק שני, שזה, אני חושב שצריך להכניס את המודעות לנושא הזה. זאת אומרת, ברגע שבן אדם יודע, עכשיו בן אדם יודע שזה החיים שלו, אז הוא ישקיע בשביל זה. נכון. הבנת, עכשיו בן אדם, הילד שלו לא מרגיש טוב. אין לו עין, חס וחלילה. יש רופא אומר, אני אביא 500,000, הוא ישיג את זה. ברור. השאלה כמה המודעות שיש, השאלה כמה החשיבות שיש. החשיבות, נכון. יפה. החשיבות. אני חושב שבין החשיבות של חינוך יהודי, החשיבות שאנשים הסכימו למות בשביל היהדות שלנו. אם אין לך בשביל מה למות, אין לך בשביל מה לחיות. אם יש לך בשביל מה למות, אתה מת על היהדות שלך, נכון. אתה תחיה, ואתה תחיה את היהדות. וזה הנקודה שנקודת החיבור. האיכות חיים שלך תהיה הרבה יותר טובה. כן. האיכות חיים, שבן אדם יבין מה זה באמת, כמו שאתה אומר, הנשמה, מה זה באמת יהודי, אנחנו לא מזלזלים בגויים, אבל אנחנו צריכים להיות אור לגויים, מה זה נשמה, מה זה חלק אלוהה ממעל. כן. אני אומר לך, כאילו, כל אחד זה ספק גדול הדור, כל ילד, אני לא יודע מי זה, הילד הזה זה קודש קודשים. נכון. גלגול של ירמיה יכול לשבת בטח. כן. בטח, מה, אתה הרב עובדיה יוסף. כן. אבא שלו, המצב הכלכלי שלו היה קשה, הוא בא לקחת אותו לעבוד בשוק. בא ראש הישיבה, אמר לו, אני מעובד במקומו, זה עתיד להיות גדול הדור. וואלה. הציל אותו, נהיה גדול הדור. עכשיו, כמה ילדים כאלה מתגלגלים, כמה יהלומים מתגלגלים ברחובות. כל ילד, אנחנו מדברים פה על 73% התבוללות בארצות הברית, אנחנו מדברים פה על 95% ילדים, בנים, בנות, נערים, נערות, יהודים שלומדים פה מקומות לא יהודים. אז מצד אחד באמת, אתה רואה פה התחזקות עצומה. כן. גם הם מתחזקים. כן. אבל מצד שני, הסיסטם, אנחנו צריכים, לא יודע, לעשות פה איזה משהו. אני רק עכשיו שהייתי פה בכמה מקומות, אני שומע כאלה סיפורים. ולפעמים זה עניין של, כמו שאתה אומר, חשיבות, מודעות, חשיבות. 70... כן, 73% בוללות. מה זה 73? 73% בכלל הישראלים של התבוללות. אוקיי, אז אתה אומר, כל היהודים, 73% בארצות הברית הולכים לפאבליק, הילדים? לא, מתבוללים. 73%, 1-7. 73%, מפחיד, אני שמעתי את זה עכשיו, הייתי בהלם. עם כל ברוקלין וכל הדתיים וזה? לא, אנחנו מדברים בציבור הכללי, לא עכשיו באברכים. כן, לא, אבל הם חלק מה... לא, אני אומר, לא מהחרדים. אוקיי, אז כאילו, מהחילונים. אני לא יודע, חול, יהודי זה קדוש, אני לא יודע מעניין להשיג את הסטטיסטיקה הזאת. כן, כן, היינו בשבת עם הרב שלמה עזרן. 1-7. כן, בציבור הכללי. זה עניין של כמה שנים. לא מי ששומר תורה ומצוות לעת עתה. כאילו לא בן אדם שנולד לחיים של תורה ומצוות. לא מישהו שהוא שייך לקהילה עכשיו, של קהילה חסיד או כאלה, או מישהו שנולד במקום כזה. אני מדבר עכשיו בציבור הכללי. לא בן אדם שנולד לתוך קהילה של תורה. כן. ככה, בציבור הכללי. מדברים פה על 73% התבוללות. וואו. זה שואה שקטה. והנתון השני? והנתון השני ש95% ילדים של משפחות ישראליות. אני לא יודע אם זה בלוס אנג'לס דווקא או בכל ארצות הברית. הולכים לפאבליק? כן, פאבליק סקול. וואו. והפאבליק סקול הזה זה וואו. כן. וזה דבר שאני מדבר ממקום, הנה, תסתכל. הנתונים העיקריים, Research Center.
42% מהיהודים הנשואים כאן בארצות הברית נישאו לבן זוג לא יהודי. בוא'נה, חצי. מתחת כתוב 72. בין אלה שנישאו ב10 שנים האחרונות, מאז 2010, שיעור הנישואים לבן זוג לא יהודי גבוה יותר כ-61% בקרב יהודים שאינם שייכים לזרם האורתודוקסי, מה שאמרת, אז הכללי בעצם באמת. כן. שיעור הנישואים לבן זוג לא יהודי יכול להגיע לכ-72% עבור אלה שנישאו מאז 2010. כן. וואו. אז אני שמעתי כבר 73% בשבת, כאילו, נתון עוד יותר. מה, אני רק כשאני נמצא פה עכשיו, כמה מקרים. אתמול בשבת, שהיינו פה סמינר, עשינו שם סמינר, כמה מקרים כבר. זה כל כך קל פה, גם אני אגיד לכם בתור בן אדם שעשה פה סיבוב, זה כל כך קל שאתה לא מגיע מהעולם הזה. זהו, אז צריך אני להבין בן את אדם, החשיבות. אפרופו, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, אני תמיד בתקשורת, אני לא יודע, כאילו, אתה מבין? תראה, אני אגיד לך משהו. אמריקאיות פה, מישהו, היה לי שיחה עם מישהו, אני לא זוכר מאיפה, הוא אמר לי, כאילו, היה סיטואציות שזה היה מגיע, כאילו, טוב, אתה הולך עם יהודיה כי הן פשוט הכי איכותיות. הוא אומר, אבל בארצות הברית, זה לא המצב. הן יפיפיות אמריקאיות, הן חמודות, יש להן מידות, כאילו, אתה יודע, אתה אומר, למה לא? אם עכשיו אתה לא מהעומק והזה, ואתה לא בווייב הזה בכלל, אתה בן אדם טוב, יש לך מידות טובות, אתה עושה טוב, אתה תורם, אתה זה, אבל אתה, כאילו, אתה יודע, אתה לא הן חמודות, למה לא? כן, מתוקה. זהו, אז לכן צריך באמת מודעות, לכן צריך באמת להבין את החשיבות, לכן צריך להבין מה זה יהודי, מה זה נשמה. כמו שבן אדם, מישהו אמר לי, תשמע, אני כל פעם שאני הולך עם סיבות וזה, אחרי זה אני מרגיש שזה חיסרון, משהו. מה זה הדבר הזה? אמרתי לו, אתה אוכל דוגלי? אמר לי, מה? אמרתי לו, אתה ארוחת בוקר, מה אתה אוכל דוגלי? אמר לי, מה? אמרתי לו, ארוחת בוקר, אתה אוכל דוגלי? אמר לי, לא. בונזו. בונזו? אמר לי, לא. אמרתי לו, למה? למה אתה לא אוכל דוגלי? למה אתה לא אוכל בונזו? אמר לי, לא. אני בן אדם, זה לא אוכל שבן אדם. אמרתי לו, גם הנשמה לא יכולה לאכול מעבירות. אנחנו לא מזלזלים בשום נברא. כן. אנחנו לא מזלזלים, גויים גם יש להם נפש, 7 מצוות בני נוח. נכון. אין עוד מלבדו. חסידי אומות העולם, הכל. אין עוד מלבדו. אבל אנחנו זה בן של מלך, זה קטגוריה אחרת, יש דומם, יש צומח. חי מדבר. וכתוב בספרי הקבלה ברמח"ל הקדוש, כמו שההבדל בין דומם לצומח, בין צומח לחי, בין חי למדבר, יש הבדל בין יהודי לגוי מצד נשמתו. מה אתה אומר? לא מצד מעשיו, יכול להיות שהגוי הזה המעשים שלו, זה מצד הנשמה. כן. אשר בחר בנו שתדע שאני בתהליך שלי, או בכלל, אתה יודע, עם העניין שלי עם היהדות, זה היה אחד הקטעים הכי קשים. כי אני אוהב עולם, ואני אוהב את כולם, כאילו מה ההבדל ביני לבינו, למה? כן, כאילו מה זה, לא פלא ששונאים אותנו, אנחנו כאילו, אנחנו רק, אתה יודע, אומרים לנו העם המבחר, ואנחנו הרבה יותר טובים. מי אתה? איפה הצניעות, איפה הנבא, איפה העניין הזה? כאילו העניין הזה, ואני חושב שהיום אני מסתכל על העניין, ואני מסתכל כמו על עץ, ואני אומר, אוקיי, יש ענפים, יפה. ויש עלים, ויש שורש, וצריך את השורש, וגם צריך את הגויים. כן. צריך אותנו, צריך את הציפורים, צריך את הדולפים, צריך הכל בעולם הזה. לא לזלזל, חס ושלום. בדיוק, כי... אבל לדעת מה המקום שלנו. כן, בסוף זה היתרון. זה מחייב. כי היה עניין גם עם הגויים שהם... בטח. עזרו לנו... חסידי אומות העולם. 7 מצוות בני נוח. בטח מה. כן. בטח מה. פשוט מה. יש גם בתורה ייחוס לזה, בלי סוף, כאילו... יש לנו חלק מהשיעורים שאנחנו עושים שיעורים של טניה, אז אנחנו מדברים הרבה על 7 מצוות בני נוח. עכשיו שאנחנו גרים בארצות הברית, בלוס אנג'לס, רוב הלקוחות שלי זה גויים כביכול. אז אתה אומר, רגע, איך אני ניגש היום באיפה שאני מונח, לעשות עסקה עם גוי? איך אני יכול להשפיע עליו? איך אני יכול לקרב, אתה יודע, כאילו שלפחות הוא יעשה כמו 7 מצוות בני נוח, שלפחות הוא יעשה את מה שמצווה עליו. דרך אגב, אתה צודק. הרב מלובביץ' אומר שאם היו מפרסמים את כל 7 מצוות בני נוח, לא היה מלחמות בעולם. הוא אומר, אם היה עכשיו מודעות, ויש לי כמה פעמים ניסיתי עם כמה אנשים לעשות איזשהו אתר גדול, עשו את זה, אבל זה לא מספיק בום. זאת אומרת, שלהגיע למיליארד... שלפרסם את העניין הזה לפרסם את זה, את המודעות, כן. את 7 מצוות בני נוח, לפרסם את זה ממש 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 ממש. ואתה יודע, יש קאט... כן. כן, כן. אני יכול גם לעשות לזה סימן, יש לזה סימן א', ב', ג', ד' ו3. א' זה עבר מן החי, לא לאכול עבר מן החי בהמה, לא לתלוש לה בעודה חיה. בעודה חיה. כאילו, לא לתלוש לה עבר. קודם להרוג אותה ואז. אפילו לא שחיטה כשרה, אבל לא עבר מן החי. ב' זה ברכת השם, לא לקלל את הקדוש ברוך הוא. ג' זה לא לקלל? כן.
לא לקלל את בורא. שהקדוש ברוך, כי יש להם גם כזה... לא, לדעת שיש בורא לעולם זה עוד מצווה והשבע מצוות. אוקיי, אז... אבל זה א', זה עבר מן החי. עבר מן החי. ב', זה ברכת השם, זה לשון הפוך, כאילו, לא ברכה, כאילו לא לקלל. אוקיי. אז אומרים את זה בלשון סגי נאור, בלשון ב' זה ברכה. ג' זה לא לעשות גזל, לא לגזול אחד מהשני. ד' זה דינים, בן אדם לחברו. להתנהג טוב, בן אדם לחברו. דינים, כל העניין של דינים, בן אדם לחברו. ועוד 3 עבירות החמורות זה עבודה זרה. לא לכפור בקדוש ברוך הוא, לא להאמין שיש עוד אלוהים חוץ מהקדוש ברוך הוא. גילוי עריות, שאח לא התחתן עם אחות, לא קרבה ראשונה, ושפיכות דמים, לא להרוג. ולא להרוג זה גם כולל לא לעשות הפלות, לא זה, הדברים האלה. זה 7 מצוות בני נוח. זאת אומרת, אם הוא לא צריך לאכול כשר, אבל אם הוא רק שהורג את הבהמה ואז אוכל, זה בסדר. לא מקלל, בן אדם טוב, לא עושה את הדברים האלה. גזל, שזה מאוד חשוב. כן. כן. וכולם. כן. כן. ואמונה, וזהו. ואמונה. לכן אני יודע כמה וזה להאמין ספציפית בקדוש ברוך הוא? להאמין בבורא. בקדוש ברוך הוא, כאילו של התעודת זהות היהודית. כן. שיש בורא אחד, שזה השם יתברך. כן. לכן באמת הנצרות זה כפירה. מה? אלא הנצרות באמת זה בעיה, כי הנצרות זה כפירה, זה שיתוף. לכן למסגד מותר להיכנס. נכון. ולמנזר לא. למה? כי מנזר זה, כל הזמן יש את הסמל של ישו, שזה כפירה, כביכול שהם אומרים שהוא אלוהים. אז זה שיתוף. אין 2, זה 1. כן, 2 רשויות כביכול. כן. יפה. מה שאין כן באסלאם, יש להם, הם טוענים דברים מסוימים שזה נוגד את התורה. טוענים שהשם עזב את עם ישראל אחרי חטא העגל, שזה לא נכון. אבל מבחינת האמונה, יסוד האמונה, הם מאמינים באל אחד. מה שאין כן בנצרות, הם מאמינים באל אחר, שזה לכן לצלב אסור להשתחוות, כי אתה משתחווה, אז זה כפירה. אבל בנצרות הם לא מאמינים שישו זה כביכול הנציג, זה הסופרוויזור? זה שיתוף, הרמב"ן אומר שזה שיתוף. שיתוף. שזה כאילו הם ביחד כן, על הניהול. זה כפירה. מעניין, כי אני יודע שלכנסייה אסור באמת להיכנס ולמסגד. אמרו לנו דווקא בשבת, מי דיבר על זה? לגבי הכנסייה, משהו שבהלכה, שאולי... אתה שמעת את הדיון הזה? היה על זה דיון בשבת, זה מה שידוע לי, כן. אולי אפשר יותר לחקור לזה, בזה יש ביניהם גם המון כתות כאלה, כל מיני. בדרך אגב, גם היום, יש הרבה, צריך להפיץ את האמונה. בדרך אגב, היום, יש כת בדרום אפריקה, שהם מאמינים בהשם. אשכרה. ממש אלפים, אתה תסתכל אפילו, תכתוב ביוטיוב, הרב שלום ארוש, בדרום אפריקה, אלפים צועקים, אין עוד מלבדו. והוא רצה, ראש הכת פיליפ קוראים לו, הוא רצה להתגייר, הרב אמר לו, זה לא התיקון שלך. התיקון שלך להפיץ 7 מצוות בני נוח. מה אתה אומר? הוא הגיע לאומן, שבר את הצלב, רצה להיות יהודי, קיבל אורות. תלויים בו עשרות אלפים של מאמינים. וגם בפלסינביה, כן, פנסילבניה. פנסילבניה, יש שם איזה ראש כת. נכון, זה נשמע לא מפה, כאילו, זה לא ארצות הברית, זה נשמע איזה מקום באירופה שם. כן, גם יש לו איזה מעל 50,000 מאמינים שמגיעים אליו לכנסייה, פתאום הוא התחיל להאמין. אשכרה. התחיל ללמוד אמונה, הגן האמונה, התחיל ללמוד תורה, התחיל זה. הוא אומר להם, יש רק בורא לעולם. אמרו, מה? קיבל סיבוב? ראש הכת. אתה, היה לך איזשהו ספקות בדרך? תראה, כל הזמן יש ניסיונות, אבל הנקודה של האמונה, ברוך השם, תודה להשם. כאילו, מילדות, מהכל, לא אמרת, רגע, יכול להיות שהם שעכשיו על הג'טסקי והאלה בתל אביב. תראה, יש ניסיונות אחרים בדברים אחרים, כל אחד הניסיונות שלו. אני לא יודע אם היום, אבל בילדות, בכל לא, היה לי, בטח שהיה לי, בטח. אבל בקטע של יותר בדברים אחרים, כאילו, בקטע של האמונה, אני כן דווקא... כאילו אני... זה השליחות. אני מרגיש את זה, כי הבנת? כן, כן. כי נולדתי תוך זה ואני מרגיש את זה. כמובן, אתה יודע, כל החיים זה ניסיונות. כל שנייה יש לי ניסיונות וכל שנייה תסביך שלו. כל רגע בחיים זה ניסיונות. אבל אני חושב שברגע שהכרתי את רבי נחמן, את הקטע של הקשר עם השם... אז בוא תספר רגע, אז גדלת, היה לנו שיחה בקצרה שם? כן, אני נולדתי בחסידות, אני נולדתי בית חרדי. חרדי? כן. אוקיי. שבלז אמרת? לא, גור. גור. כן. כן. שזה גם חסידות. גם חסידות. יכול לתת איזה הסבר קצר לאנשים שלא יודעים מה זה ליטאי, חסידי, מוסר, כאילו, מה זה חסיד? זה כמו קופת חולים מאוחדת, מכבי, זה כל אחד יש לו את זה שלו, אז כל אחד נולד למקום מסוים. לא, חסידות יש את הדרך שלה, הם שמים יותר דגש על זה, שמים יותר דגש על זה, כל מקום. שזה כולל את כל החסידות, זאת אומרת, בלז, גור, חב"ד. לא, כל החסידויות מגיעות מהבעל שם טוב הקדוש. נכון. הוא יסד את החסידות, גם גור, גם בלז, גם חב"ד, גם שכל העניין בעצם בחסידות זה
יותר להתמקד באור, ופחות בחשבון נפש יותר, כאילו, בתכלס, מה שהבא שם טוב הקדוש גילה, זה הרבה דברים, אבל הוא גילה את הנקודה כמה שם אוהב כל אחד, כמה שמחה, אמונה, לשים דגש על הנקודות הטובות, שבזמנו כאילו רק מי שהיה יודע הרבה תורה מכבדים אותו, מי שלא היו מזלזלים בו, אז הוא גם כיבד את האנשים הפשוטים, הוא גילה את הלב, שהשם אוהב אותה את כל יהודי, והלב, ואהבת חינם. נגע בטוב. ברמה הכי גבוהה, כן. אז זה אתה אומר, אוקיי, זה כל החסידויות. מזה יצא חסידויות, וכל אחד שם דגש במקום אחר. הבנתי. כאילו הרבה תורה, קדושה, אהבת ישראל, שבת, כל אחד שם את הדגש שלו במקום אחר. אז אני נולדתי למקום כזה, שזה חסידות מאוד טובה, יש להם בלי סוף מעלות וכולי. מי היה האדמו"ר? האדמו"ר הראשון זה חידושי ערים, נקרא. חידושי ערים? הוציא ספר שנקרא חידושי ערים. אוקיי. אחרי זה היה שפת אמת, אמרי אמת. אוקיי, שפת אמת. כן. וואו, זה גדולי עולם. יש לו פירושים, כן. פירושים על התורה, על הש"ס. נכון. זה צדיקי עולם, זה קודש קודשים. אז הוא בעל השפת אמת, מה שמו? הוא אחד, רבי יהודה אריה מגור, יהודה אריה לב מגור. אריה לב. כן. אוקיי. יש איזה עניין עם חב"ד? כי אני שומע את זה הרבה, כאילו, בשמות שחב"דניקים. אריה לייב. יכול להיות. יש איזה, או שזה... יכול להיות. כן? כאילו, בחסידות זה הבעל שם טוב הקדוש. נכון. התלמיד שלו זה המגיד ממזריץ'. נכון. ומשם זה... נועם אלימלך, בעל התניא. בפולין זה היה נועם אלימלך. ברוסיה זה היה בעל התניא. והוא שלח לכל מקום את זה שלו. ומהנועם אלימלך, אז היה תלמידים, החוזה מלובלין, תלמיד שלו. חסידות גור הגיעו מהחוזה מלובלין. החוזה מלובלין היה תלמיד רבי בוני מפשיסחה, היהודי הקדוש, שם האדמו"ר מקוצק, ואז האדמו"ר מגור הראשון. אוקיי, אז זה הגיע מקוצק? האדמו"ר מקוצק הוא רבו של האדמו"ר הראשון מגור, שהוא תלמידו של רבי בוני, היהודי הקדוש ורבי בוני מפשיסחה, שהוא תלמידו של הנועם אלימלך, תלמידו של המגיד והבעל שם טוב הקדוש. וואו. בחב"ד יש את 7 האדמו"רים, זה כל מקום הזה שלו. שמעתי איזה סיפור על קוצק, על העניין הזה של, שהיה להם, יש להם איזה קטע עם אמת. אמת. ממש אמת. זה סיפור שהוא גם אם הוא נכנס כולו רטוב, גשם בחוץ, הוא נכנס לבית כנסת, אומרים לו, מה, יורד גשם בחוץ? הוא אומר, לא יודע. שבאתי היה גשם, עכשיו זה, לא יודע אם יש גשם. הם כאילו, ברמה של האמת, של כמה כאילו, שהיה, עכשיו אם אני אומר לכם, כן, יש מצב שעכשיו יפסיק, וזה לא נכון, זה שקר, ברמה, כאילו, קוצק היו על העניין הזה חזק. אמת, זה אמת מארץ תצמח. בשתיבות אמת מארץ תצמח. הוא אמר, אמת גם תקבור אותה. אוקיי. הוא אמר, גם תקבור אותה בתוך האדמה, היא תצמח. תצמח. מהאלף עד לטף גם. היא ככה עוצרת בהם. וגם האמצע. כן, בשקר הן קרובות. כן. חזק. כן. חזק. אוקיי, אז אתה אומר, אז זה החסידות. זאת אומרת, גדלת לעניין של חסידות. זאת אומרת, רבי נחמן לא היה איזה כמו... לדוגמה, הרב אמרמי, שמעתי אותו, הוא היה פה גם כמה פעמים, הוא דיבר, שהוא כאילו נולד בגיל, זה מה שהוא מספר, שהוא נולד בגיל 40, כי הוא היה, תקן אותי אם אני טועה, במקום קצת אחר מבחינת... כן, הוא היה יותר בדין, דיין, והוא נולד... שזה לא חסידות בעצם? לא, שזה כאילו ההלכה, מותר, אסור, כשר, פסול. הוא נולד לתוך מערכת שהכל בודקים אותך לפי איך אתה מתנהג, הבנת? את הנעליים כאלה, בגדים כאלה, ההלכה כן. והם לא מכירים את המושג הזה להקפיד, או כאילו... לא, הם כן. הם צדיקים, אבל הם לא נגעו, כאילו, שם לא שמים דגש, לא לקטרק חס שלום על אף אחד מהמצרים. כאילו, הם נולדו למקום של מותר, אסור, כשר, פסול, חינוך, וזה וזה וזה. והוא אומר שהוא לא לימדו אותו את הקטע החזק של האמונה, ושל התודה, ושהשם אוהב אותי. אז הוא אמר... המנוע, כי זה מנוע. כן, הוא אומר, לימדו אותי את התוצאה, לא לימדו אותי את השורש, אז עכשיו הבנתי את השורש. אתה מבין? אני התקרבתי דרך ספרים של רבי נחמן. ככה כן, איכשהו הגיע לי ספר, וזה מאוד מאוד חיזק אותי. נתן לי תקווה, נתן לי שמחה, נתן לי חיזוק. ובגור לומדים בעצם, נגיד, בעל התניא, לומדים אשלג, לא כאילו מה... לומדים חסידות. אוקיי, של בעל שם טוב, מאמרים, מאמרות. לא, גמרות לומדים בכל הישיבות. כן. ולומדים חסידות. לומדים בעל שם טוב הקדוש, לומדים תפארת שלמה, לומדים כל מיני ספרי חסידות. לא לומדים רשמי בישיבות רבי נחמן. אין כאילו עכשיו רשמי ספרים של רבי נחמן. למה? הוא כזה גבוה, זה כזה גלקסיה. לא, אני לא יודע אם יש עניין לא, כי אין התנגדות דווקא. יש חסידות שיש התנגדות. יש מקומות שיש התנגדות. יש מקומות, אם אתה נוסע לאומן... לדעתך. אני מעדיף לא להסביר כל כך. כאילו, אני גם לא רוצה חס שלום... כן.
לא על מישהו מסוים, אבל... לא, אני מבין. רבי נחמן לוקח את ההצגה לכולם, הבנת? כן. רבי נחמן זה רבי נחמן. כן. רבנו מדביק אותך ישר לשורש, הוא נותן לך את הנקודת אמת. כאילו, אני גם יכול להבין את המערכות. אני אגיד לך, האמת שיש כמה סיבות. קודם כל, במקום, אתה יודע מה, אני אסביר לך את זה גם במשהו רציונלי. היום, אתה תבוא ותגיד, אני בלז. ותבוא, תלמד את הספרים הקודמים ותפתח על זה שיעורים. עכשיו, יכולים להגיד לך, תשמע, אתה לא בלז, זה אדמו"ר מבלז, הוא בן של אדמו"ר מבלז, הוא נכד של אדמו"ר מבלז. כאילו, לא כל אחד יכול להגיד שהוא בלז. תבוא, תגיד, אני חב"ד. אז אם תלמד, אני בסדר, אבל תגיד, תעשה להם הנהגה מסוימת. תגיד לך, לא, יש רבי מחב"ד, הוא כותב אחרת. זאת אומרת, לכל מקום יש מסורת. עכשיו, בברסלב, אז בכל מקום יש חסידות, בן שלו ותלמיד שלו ותלמידים וממשיכים. אז לא כל אחד יכול להיות את אותו דבר. זאת אומרת, כולם יכולים להתחבר, אבל אתה לא יכול לדבר בשמו משהו שאפשר להכחיש אותך. עכשיו, ברסלב, לעומת זה, אין רבי, יש אדמו"ר אחד. רבנו יש לו תלמידים, רבי נתן וכולי, יש דרך. רבנו נתן דרך מסוימת, התבודדות, שמחה, ספרים, עצות, הפצות וכולי. עכשיו, מה שאין כן, איך שאני מוריד את זה לשפה של העם, כל אחד יכול להגיד, אני ברסלב, אתה לא יכול להכחיש אותו. אתה מבין? כן. ואז יש לנו אנשים שיכולים להתבלבל גם מזה גם. דוגמה? אתה יכול למשוך את זה לכיוון שלך, כל אחד. מה זה דוגמה? הוא יכול, רבי נחמן אומר, שמחה, אני יכול גם ללכת למסיבות וזה. הבנת? אם אתה נכנס לעומק, אתה אומר, לא, אבל רבי נחמן גם כותב שלא עושים דברים שנוגדים את השולחן ערוך. הוא אמר לדעתי, אם אני לא טועה, שמעתי באיזה מקום. שכל התורה שלי לעבור לסעיף אחד בשולחן ערוך. כן. נכון, אבל אני מסביר... הוא אמר את זה אז. אני מסביר למה למקומות מסוימים יש חשש מברסלב. כן. כי הם מפחדים שאתה יכול למשוך את זה, הכל פתוח. הקוד פתוח. הקוד פתוח, ואז כל אחד יכול למשוך את זה שם, ואז הם מפחדים שההוא ישתגע, שההוא יקפוץ ברחובות. עכשיו, הם לא מבינים באמת, מי שבאמת כן נכנס לרבי נחמן, וזוכה, רבי נחמן אמר לו, התלמידים יעשו תלמידים. אם בן אדם לומד מרב מסוים, מדרך מסוימת, ובן אדם באמת מבין את רבי נחמן, וואו. כמו שהתורה גם, זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מוות. נכון. אדם גם יכול לקחת את התורה למקומות לא נכונים. נכון. הרבי נחמן זה האור הכי גדול שיש, וצריך לזה כלים. הכלים הזה זה דרך, זה הנהגה, זה דרך. אני יכול להבין את אלה שמתנגדים, כי הם מפחדים שיקחו את זה למקום לא טוב. אבל תכלס, באמת לאמיתה, זה יכול לשרת אותם. כי רבי נחמן לא אומר לך שתעזב את גור. תהיה בתוך גור, תהיה ברסלב. מה זה ברסלב? לב בשר, תאהב את השם, תתבודד. כאילו, רבנו אמר בסוף כולם יהיו ברסלב. זה לא שעכשיו כולם ילכו עם בגדים כמו שברסלב. שההנהגה שלו יהיה, תישאר, סטמר, גור, חב"ד, אבל הלב שלך יעבר להשם. כן. יהיה לך את ההתבודדות, יהיה לך את השמחה, יהיה לך את העצות, יהיה לך את ההפצה, יהיה לך את הלב, יהיה לך את הלב בשר, את ההתעוררות. כאילו, אני מבין את האלה שמתנגדים, כי הם חושבים לפעמים, אני יודע, איזה מישהו מסוים, רב מסוים, שהוא יתנגד לברסלב, למה? כי פתאום הבחורים בישיבה קמו לו חצות, פתאום אז הוא הרגיש שהוא מאבד את זה, אתה מבין? הוא מחזק אותם, פתאום הוא קם חצות, הוא הולך להתבודד ביער, הוא פתאום נעלם לו שבוע לאומן. אני מבין לפעמים את המערכות שמפחדים מזה, כי הם מפחדים שאנשים ימשכו את זה למקום לא טוב, שלפעמים זה יכול לקרות, כמו שכל דבר יכול לקרות. נכון. כל דבר שאתה אומר. וגם לפעמים הוא לוקח רבנו, הוא לוקח לכולם את ההצגה, הבנת? כי רבנו, זה השפיץ. שזה צדיק כולל, נשמה כוללת. אבל מצד שני, אני חושב שהיום כן צריך, מה זה אני חושב? זה בטוח שצריך, רבנו אמר שצריך היום את הנקודות האלה, כי היום זה רק אמונה. אמונה, שמחה, תקווה, התבודדות, נקודות טובות. הרבה מסתכלים, אני יכול להגיד לך לפחות על עצמי ועל, אתה יודע, חבר'ה בסביבה שלי, שמסתכלים על ברסלב, חלקם וחלקם לא, אבל חלקם גם מסתכלים על ברסלב, שזה, אתה יודע, מסיבות ואנשים נדלקים ועושים קרטונים ועושים סמים והולכים וזה. עכשיו, זה לא באמת. נכון. כאילו, מה דעתך בנושא? אם אתה מכיר באמת את ברסלב, ואתה גם מכיר קצת את הזה, יש שם את כל הסוגים. רבנו אמר, אחד הגוונים המשתנים. בברסלב יש 100 צדיקים הכי גדולים, יש בברסלב רבנים שיודעים את כל התורה כולה. יש צדיקים, הרב אומר שכטר, הרב שלום מרוש, הרב ברנד, כל מיני צדיקים שיודעים את כל התורה כולה, ועובדי השם הרב מוזסון, כל מיני דמויות שיכול להגיד לך את השמות שלהם, שאתה אומר, וואו, זה בן אדם שכל התורה כולה, כולו תפילה, עבודת השם, אהבת ישראל, הרב יעקב משה סלמנוביץ', דמויות שאתה רק אומר את השם שלו, אתה אומר, וואו, אני לא מאמין שבדור שלנו יש כזה יהודי. זאת אומרת, יש כל הסוגים, מהצדיק הכי גדול עד השם ישמור. שהצדיק הוא נותן תיקון לכל הנשמות, הוא כולל את כל הנשמות.
אבל איך אתה רואה את הדרך הנכונה לעבוד? הדרך הנכונה זה באמת להתחבר לספרים. כל אחד בדרך, כאילו, באמת ללמוד את הספרים, לעשות את העצות, לעשות שעה התבודדות, ללמוד את הספרים, ללמוד את העצות. אתה כל יום עושה שעה התבודדות? אני ברוך השם. תודה להשם, השם זכה אותי. כל יום שעה? כן. לא, כאילו, באוטו, בטבע, אם יוצא, כאילו... אני אגיד לך, אני לא זוכה לעשות במקום קבוע שעה ברצף, שזה הלוואי שאני אזכה, שיהיה לי שעה קבועה ומקום קבוע. שעה זה המון. כן, אבל... של דיבור בקול, נכון? כן. זה לא בדיוק המון. אם אתה מתרגל לזה, זה חסר לך. כאילו, אתה אומר, מה, רק שעה? כן. כאילו, פעם שלא הייתי מתבודד, או שהייתי מתבודד כמה דקות, ולא זה, הייתי אומר, וואי, איך אפשר בכלל לדבר? לא באמת תיתן איזה כמה קווים של מה זה התבודדות לאנשים שלא שמעו על הנושא הזה. אבל היום, כאילו, אני אומר, וואו, איך אני יכול יום בלי שעה, כאילו. אני עוד לא זוכר לעשות ברצף, אני עושה פה 5 דקות, פה רבע שעה, פה 20 דקות, אבל משתדל ללכת לישון. אם לא, אז אני משלים את זה. לפחות בלי שעה, כי רבנו הבטיח שמי שיעשה שעה התבודדות, כל היום מתקן אותו בעולם הזה. התבודדות זה קשר עם השם. זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה להגיד לו תודה על הכל, זה לבקש ממנו הכל, זה יום כיפור כל יום. יום כיפור זה לא פעם בשנה, יום כיפור זה כל יום. מה זה יום כיפור? תשובה. כן. ראש השנה זה לא פעם בשנה, ראש השנה זה שינוי בראש, כל שנייה אני משתנה בראש. זה לא היה סבבה, זה לא עשיתי נכון, כן. זה הכל. כן. אז זה דיבור בקול. כן, זה להוציא את המילים בפה, כי הדיבור עושה כלים. כן. זאת אומרת, זה לא דווקא בקול, יש כאלה, יש בחינות, יש צעקות, יש זה, אבל הנקודה של ההתבודדות, יש כל מיני, יש בלילה, בחצות הלילה, מקום שאין אנשים, זה דרגות בהתבודדות, אבל תכלס התבודדות הפשוטה, זה שאני מדבר עם הבורא, אני נברא, והוא בורא, אני יצור והוא יוצר, אין מי שמבין אותי, רק מי שיצר אותי, מי שנתן את הבעיה, הוא ייתן את הפתרון, בעיה ראשי תיבות בורא עולם יפתור הכל, אני עם השם. זאת אומרת, שאני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בשפה שלי... בורא עולם יפתור הכל, יפה. כן, יפה. שאני מדבר עם השם יתברך, כן, יפה. בשפה שלי. זאת אומרת, הוא נמצא בכל מקום, בכל זמן, אני מדבר איתו בצורה הכי פשוטה בשפה שלי, אני אומר לו תודה על הכל, אני מאמין שזהו הכל, אז אני מבקש ממנו הכל, אני מאמין שאם אני עשיתי משהו לא טוב, אז יהיה שכר ועונש, אז אני מבקש ממנו סליחה, ואני מאמין שאין לי כוח בלעדיו, אז אני מבקש ממנו שייתן לו כוח להתגבר, וכולי, אני מפתח את זה לפי זה. שעה זה זמן של איכות עם הבורא. כן, קשר, ממש קשר, שיחה. קשר, שיחה. מעניין, אתה יודע מה עולה לי השאלה של, אז רגע, אז אם זה בשפה שלנו, שהוא מאוד מחזק את העניין הזה, נכון? רבי נחמן אומר, בשפה שלך... בשפה שלך, כמו חבר נאמן. לא, שפה של בית מרקחת. כן, הכי למה פשוט. אנחנו עושים תפילות, והכל אנחנו עושים על הדקדוק ועל האותיות, ובדיוק 18 ושמה, וזמרה וקורבנות. שאלה חזקה, אתה יודע מי שואל את השאלה הזאת? מי? הרמב"ם. הרמב"ם אומר, עיקר התפילה זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הרמב"ם, רבי משה בן מימון, בהלכות תפילה, הוא מתחיל את זה ככה. הוא אומר, עיקר התפילה, ממה שכתוב בתורה, זה שתדבר עם הקדוש ברוך הוא בשפה שלך. לבקש ממנו הכל, לדבר איתו הכל. הוא אומר, היות, שיש אנשים שהיו מתפללים כל היום. יש אנשים שלא היו מתפללים בכלל. יש אנשים שלא יודעים איך להתפלל. באו חכמינו זיכרונם לברכה, ובשורש זה האבות הקדושים, אברהם תיקן תפילת שחרית, האות השנייה של אברהם זה ב' זה בוקר, יצחק תיקן תפילת מנחה, האות השנייה של יצחק זה צהריים, יעקב תיקן תפילת ערבית, האות השנייה של יעקב זה עין, ערב. הוא אומר, באו האבות ותיקנו תפילות בשביל לעשות סדר, כי בשביל לקיים חיות צריך מהתפילה. אז עשו ערב בוקר, וסמכו את זה על הפסוק ערב, בבוקר וצהריים מסיחה ואמה, וישמע קולי. זאת אומרת, הנביאים, האבות הקדושים, האבות תקנו את היסוד, הנביאים פיתחו את זה. ואנשי כנסת הגדולה עשו 18 תפילות. כי זה לא היה פעם, נכון. ורק אחרי אנשי כנסת הגדולה, אחרי בית המקדש? כן, אבל כן, ככה הרמב"ם כותב. כן. הוא אומר, באו תפילות אבות תקנו וכו'. אבל אומר הרמב"ם הקדוש, מצד האמת של המיטה, התפילה זה מדרבנן, ההתבודדות זה מדאורייתא. וואלה. זאת אומרת, אני אומר, אבא תודה. זה הרמב"ם הוא כותב? כן, בהלכות תפילה. בהלכות תפילה. תחילת הלכות תפילה, הוא מסביר את זה. הוא אומר את השאלה שלך, הוא אומר, רבי עקיבא אומר, הלוואי והתפלל אדם כל היום כולו. רבי עקיבא היה מתפלל, מתחיל בזווית זו, מוצאים אותו בזווית אחרת, היה מתפלל עד כדי איבוד כוחות, עד כדי התפשטות הגשמיות. החסידים הראשונים היו מפשיטים את הנשמה מהגוף מרוב דבקות. רבי נחמן אומר, התפילה תגיע למצב שהנשמה שלך רוצה להיפרד מהגוף מרוב שאתה דבוק בקדוש ברוך הוא. אבל לא כל בן אדם זוכה לזה. באו עשו סדר. אבל מצד הדין, שאתה אומר אבא תודה, שאתה אומר אבא תרחם עליי, אבא תודה, 2 מצוות מהתורה, אבא תרחם עליי, עוד 3 מצוות מהתורה. ההתבודדות זה התפילה אמיתית מדאורייתא. יש ספר שנקרא השתפכות הנפש, שזה ליקוט על כל הצדיקים שהיום מדברים עם הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, מביא מדרשים על נוח. ובהמשך זה יש מהדברים של רבי נחמן ורבי נתן על כל הנושא של התפילה וההתבודדות. רבי יאיר, מה אומר? רגע, אז מי...
אני לא יודע, תסתכל אתה. הוא בשנץ לו, הוא בסדר, לא? כן, לא, כי אנחנו צריכים לפגש עם ההורים של הילד, הוא מסכן. אוקיי. אז... רגע, אבל צריך להיפגש עם, איך קוראים להם, עם ההורים? מה שעה? אז בוא... וואו, אז צריך להיפגש עם ההורים של זה, לא? של מישה. בוא נעשה, איזה סגירה, איזה סגירה. מאמין עכשיו יום ראשון, 25 דקות בטח. וואו, בעזרת השם, שנספיק גם מנחה. 3 דקות נסיים. יש פה מקווה קרוב? כן, יש פה מאחורי הבית שלי. מקווה על. מה, על, הכי מטורף שראית, נראה לי בארץ. מה זה, כולל? מקווה, ממש מקווה, כן, אבל ממש... לא, איך זה נקרא, כולל? אני עוד לא... זה על הכביש, היום הייתי שם, כן. זה על הכביש. כן, פה ממש מאחורה, אתם יכולים אפילו להיכנס מאחורה. פה מאחורי, אני אראה לך תכף. נראה לי לידו. יאללה, אז נתבול זריז בנתי. או שנלך למישהו. 2 שאלות שמאוד מעניינות אותי. 1, בואו נראה תסיים את העניין הזה של התפילה. אז לפי מה שאתה אומר, ולפי מה שהרמב"ם כותב, עדיף אפילו אם לא יצא להתפלל מנחה לפי הסדר, או שחרית, או ערבית. לא, אני לא רוצה לפסוק פסק הלכתי. לא, בהבנה שלנו, אנחנו לא אומרים, לעניות דעתך, כאילו, אם יש לי, כי תשמע, בדור שלנו יש באמת יותר, אנשים קוראים, אני בתור, אתה יודע, שעושה תהליך של תשובה, אני מגיע לבית כנסת, ואנשים קוראים ככה, ורצים, וכאילו אני אומר, רגע, אני לא מבין מה אני קורא, מישהו הסביר לי רגע מה קורה, אני רוצה לקרוא את זה לאט, למה, כאילו נשמע שאין מצב, אתה יודע, אני בזה קורא איזה, אתה יודע, איזה, ואני אומר, איך הוא הגיע כבר ל3 עמודים, איך יכול להיות, זה ריצות, עכשיו מצד אחד אני מבין אותם, זה הרגל, וזה שנים, וצריך להספיק, זה כמו חיוג מקוצר. ממש, מצד שני, רגע, אבל עיון תפילה, רשום את זה באלה דברים שקרן קיימת, כאילו, רגע, בא לי להתחבר, יש פה ספר, יש משהו שעשו, מסכת של תפילה, שמאוד מעניין, שמביא לך הכל, ממש כמו גמרא, שהוא מביא לך הכל, מאיפה בא מודה אני לפניך, ואיך זה הגיע. איך זה נקרא, יפה. מסכת של תפילה, ממש עשו את זה, אני תכף אראה לך את זה, ממש כאילו, ממש במבנה, בסטרקצ'ר של מסכתות, של גמרא. על התפילה. ממש על תפילה, וכאילו גם להבין את העומק, כי אני אומר, אם אני מבין את העומק, אני מתחבר, קודם כל, אני מבין כאילו מאיפה זה הגיע, למה זה הגיע, מה זה כל מילה, פותח את ידיך, אתה יודע, פי א' י' והראשי תיבות חב. לא, אני אגיד לך, יש נקודה, אני מבין אותך, יש נקודה מסוימת. זה מאוד קשה, תדע לך לבעלי תשובה שמגיעים, אומרים, רגע, הם דתיים? לא יודע, מה קורה? פה רצים, כאילו, עכשיו מבין, זה הרגל, אתה מסתכל, אני אומר, לא ישפוט, זה אנשים שעושים את זה 30 שנה, 50 שנה, מצד שני, רגע, אבל כאילו, למה התכנסנו? נכון. אז עוד 5 דקות? לא, אבל אני חושב שבאמת יש פה כמה נקודות. נקודה ראשונה זה העניין של ההתחדשות, באמת, שלא להרגל. הרגל זה לא טוב. יש תרגילנו בתורותיך, אבל הרגל עם התחדשות. אבל יש משהו מסוים שיש פה קודים. זאת אומרת, חז"ל הכניסו את כל הרפואות ואת כל הישועות שבעולם בכל התפילה. כל הרפואה ברפאנו, כל הפרנסה בברך עלינו, הגאולה בתקע בשופר. זאת אומרת, כן יש את חז"ל עשו את זה. קולות, יש לה תדר. כן, זאת אומרת, חז"ל עשו פה, חז"ל והאבות והנביאים עשו פה את הקודים האלה, שאתה צריך להתחבר ולהבין את זה. לכן באמת, מה שחשוב זה ללמוד את התפילה. זה מרגש אותי מאוד שיש כזה דבר. אני אגיד לך מה, אני קורא הרבה פעמים סידורים עם פירושים. יש סידור עם פירוש. כוונת הלב, כאלה. כוונת הלב. הרב שלום ארוש הוציא עכשיו סידור. אני חושב שזה משהו שהוא חובה, שבן אדם לא מבין מה הוא קורא. הוציא סידור מאוד יפה גם. אתה חונן איזה 20 פירושים. אז שווינו אבינו, ולפעמים מילה אחת יכול להסביר לך. אני הכרתי צדיק, שהיה לו איזה 30 סידורים, כל תפילה מתפעל בסידור אחר. פירוש שונה, התחדשות שונה, כמו שאתה אומר, זאת אומרת, להבין את התפילה. ויש פה את הקודים של חכמים. כי הכוונה היא הרבה יותר חזקה, כאילו החשמל שמגיע בחונן, עכשיו שלמדתי את כל הדבר הזה, החונן אצלי זה חונן אחרת לגמרי. צריך ללמוד את זה. תכלס אתה צודק, צריך ללמוד את התפילה וצריך להתפלל על זה. רבי נחמן אומר, צריך להתפלל בשביל להתפלל. כן. בעזרת השם, יהי רצון שנזכה באמת כולנו לבריאות. אמן. ואני אותך, אני התרגשתי מאוד להיות פה. אמן, אמן. איזה מקום קדוש. תודה. איזה מקום קדוש, איזה התעוררות. כן, ברוך השם, תודה. בעזרת השם שנעשה את זה עוד פעמים. אמן, אמן. גם שתזכה לבוא לארץ, וגם ברצון השם נזכה לבוא לפה. בעזרת השם. ועד רבה, למי שיש שאלות ובקשות, נשמח בעזרת השם כל מה שצריך. כן, שלחו לנו, ואם יש שאלות על השיחה הזאת לרב מרגלית. בשמחה. תגיד להם את העמוד שלך שכאילו, איך זה נקרא פודקאסט? כן, יסוד בסלון של אורי אולמן. יפה. כן, כן. הכי פשוט. כן, כן. סלון של אבל הרעיון זה באמת דרך סבא. אני, כן, יפה, אתה... סלון של אורי, סבא למשפטים.
באמת לראות דרך התורה גם בעניין ההתפתחות אישית וחיים טובים יותר. באמת, נכון. המנוחת הנפש הזאת, להסתכל חיובי על החיים. אפרופו יוסף עכשיו בפרשה שלנו, לא החיה את החלום שלו כל הזמן. חזק. קיפץ בבית האסורים, כאילו הוא תמיד היה בשמחה, זה הצדיק הראשון, זה החסיד הראשון. כן, הצדיק הראשון, היחידי בתורה שכתוב עליו צדיק. כן, אז זה בעזרת השם שזה יהיה לתועלת, לכל מי שצפה, ואיזה כיף שבאתם, ובאמת רוצה להגיד לכם שזה היה טלפון, היינו בהתוועדות וראיתי את הרב. כן, בשמיים, בשגרה בזה. והחיבור, אתה יודע, וגם אני חשבתי שאני לא אמר זה, תיצור קשר עם האנשים שלי, כי זה גם קטע, הכי פשוט, הכי טבעי, הכי אותנטי. כן, תדע לך גם שראינו השגחה פרטית, כי היה לנו כמה דברים היום ממש וזה, ופתאום, בדיוק כשיצא למכה, התקשרת, אמרתי, אני חייב לבוא לפה. שומע, יאיר, תעשה את זה שהוא מדבר איך שהוא הכיר את הקדוש ברוך הוא, צריך לעשות את זה סרטון קצר. אבל זה לנערים, אולי כדאי להוריד שנייה את הערק, שלא יורידו לנו את זה ב... כן, אנחנו, טוב, תכף אני אראה לך. אנחנו היינו צריכים לעשות פודקאסט רק על 3 ימים שהיינו פה בארצות הברית, על השבוע שהיינו פה. וואי, איזה סיפורים, וואו. סיפורים לא נורמליים. אני איתך, בחיים עובד כל כך הרבה ניסים בזמן. לא, בהשגחות, הכל השם. אוקיי. פתאום פגשנו כל מיני יהודים שלא יודעים שהם יהודים, איזה מישהי מבוגרת, אני יורד מטיסה ב-90, אומרת לי, גיד שבס. ואני לבשתה את יידיש, יו, ביסל, ביידיש, אני מדבר איתה. היא אומרת לי, אני יהודייה. כן, אני מבין, אבל לא 100%, כאילו, אבל אני יודע לשדר. בקיצור, היא אומרת לי, הפרעה לכם חנוכה שמח, וזה, מה היא אומרת לי, אני יהודייה? אמרתי לה, אולי נניח לנכדים תוך תפילין, לוקחת טלפון, אני כותב להקדשה בטלפון בוגרת. מה אתה אומר? כן, השגחות, שרוצה. איזה צדיק. לידו ישב בן אדם יהודי. רבע שעה פותחים את הדלת של המטוס, בשדה. הוא לוקח את התפילין, מתחיל לרוץ בשדה. אני כלום. וואו. לא, אני כלום, אבל אם הגעתי פה עד סן חוזה, אני לא אניח יהודי תפילין. וואו. הגענו פה לעולם. אבל המיינדסט הזה, זה פשוט... שנזכה כולנו. אני אגיד רק משהו קטן. אני רק אסיים את הפודקאסט, אני רוצה להגיד תודה רבה. באמת, היה לי... תשמע, אם לא... כי הם בלוז צפוף. כן. אם לא היינו פה, שתדע... עד לא תשחר. ממש, כי אנחנו, כאילו, זה אווירה. 3 שעות וזה, ולדבר. ואיך באמת הגעת להרבה, כאילו, אתה יודע, גם האינסטגרם. יש הרבה רבנים שדווקא גם עניין אותי, לא הגענו לזה, אבל באמת, על האותנטיות ועל הזרימה, ואיזה כיף. שיהיה קידוש השם, נכון, מדהים. רשום לא לשחק בקטן. נכון. צריך לשחק בגדול, וכמה שיותר, ואם יש לנו את הדבר הזה... טראמפ יעשה חינוך יהודי. בעזרת השם. אז תודה חברים, בעזרת השם שהכל יהיה לתועלת. אמן. ואיזה כיף היה לנו עם הרב.